יאללה. טוב, בפעם הקודמת. חברי הקבוצה החליטו לטייל טיפה בקומה של... לא, של, כבר לא של האשף המטורף, אלא של אקטוריה. המטורפת. כן, עכשיו זה הנקרומנסרית המשוגעת והשנואה ביותר, אם תשאלו את אברוס. היא נקרומנסרית? כן, היא ליץ'. ליץ' הוא לא מכך נקרומנסר, נראה לי. עצם ההפיכה שלו לליץ' זה נקרומנסיה. זה נכון. אוקיי, והחלטנו לבחור לחקור את האזור הצפוני. נפגשתי במספר וטרנס בקומנר בחדר שבו רגנר פתח דלת וקיבל חוזקה על ידי פתיחתה. והמשכנו עוד צפונה. מצאנו חדר עם שלל יצורים שהחלטנו לנעול ישר אחרי שפתחנו ולבדוק חדר אחר עם שער שהושחת והושמד. שחר, רשמת את מה שאמרתי לך לרשום לגבי הרונה? Maybe? Maybe not? אוקיי, אני עכשיו צריך לבדוק. עברתי לך לרשום שיש לך 10 קוף 60. נכון. זה, כן. הנשקים של רגלר חוסו בלהבה. כן. אחרי זה הלכנו לחדר עם שלל היצורים, וכשחלק התקרבו אלינו שחטנו אותם, והמשלחנו יותר פנימה, ותורת זה שהזרנו אותם, אם תתקרבו אלינו נהרוג אתכם. ומסתבר שהם הבינו, ולכן אנו מניחים שאלה... כמו שראינו גם אלה שהרגנו, אני מרחיב שכל אלה הם מצורים אינטליגנטים שארקטוריה שינתה... יותר מדי, איך קוראים לזה? ספיישל סנופק, כל אחד מעצבנים. אוקיי, אני שמעתי עד המצאתם חדר שעברתי להם לא לנסות להיהרג וחלק ברחו. כן, וחלק עשו את הדבר, הקשיבו לנו. אני חושב שהבעיה של מי שלא הקשיב לכם זה פיירבול. תקשיב, הבעיה הייתה שהם דפקו על הדלת וזה הפחיד אותנו. אני אגיד לך מה... כשמוצאים אחרינו, אנחנו מגיבים. אנחנו בקומה 23 של מבוך האשף המטורף. אתה יורד ואז שואל. כמו בי-בי-סי. מקור אש לא ברור, תקף את היצורים המסכנים האלה, ואי אפשר לדעת מה המקור שלו. ואי אפשר להוכיח את זה גם. אי אפשר להוכיח, זה כמו קצת, זה כמו קצת. יש דיווחים סותרים. אוקיי, אנחנו במקום מסוכן, ולכן אנחנו פועלים על פי השיטות של צבא ארצות הברית, שורט פירסט, אסק לייטר. אז הם הגיעו, ירינו, למי ששרד, אמרנו להם, אל תרדפו אחרינו, שלא נראה גם בכם. זה כמו איך שבטמן חוקר אנשים. ספר לי איפה סוחרי הסמים, אם אתה לא רוצה שאני אשבור לך את הרגל השנייה, ואז שואל אותו, איזה רגל שנייה? קרח. יש להם כמה רגליים שהם שואלים איזה רגל שנייה, או כאילו? לא, כאילו, הרגל הראשונה לא הייתה שבורה בזמן שהוא שאל. הוא שאל שבר את הרגל בעזה. זה מסביר את הכוח. טוב, אז... כן, אוקיי, אז הלכנו לנו, אחרי זה הלכנו לנו. בשביל יותר ברור, הוא היה צריך להגיב. תגיד לי, או שנשבור לך את הרגל השנייה. מה זאת אומרת לשבור לי את הרגל השנייה? קרח! זאת מה שברת. זאת אומרת, לא זאת. כן, אבל בטמן לא מדבר כל כך הרבה, אז הוא לא יביא את ההסבר. אני רואה שעצרת אותנו ב-5 בבוקר ולא ב-6 בבוקר. כלומר, זה המשמרת האחרונה של השמירה שסיימנו מנוחה. כן, זו המשמרת האחרונה של השמירה, שבה רגנר שמר עם טסקה, ובאיזשהו שלב טסקה פשוט דיברו על כל מיני דברים, רגנר תחקר אותו, טסקה לא זוכר כלום, עד שהוא פשוט אמר לרגע שמשהו שלא מרגיש טוב קרה, והוא חושב ש... ואני חושב שפספסנו את זה. והייתה רעידת אדמה. הייתה רעידת אדמה משוגעת. ואז רגנר ניסה להרגיש את זה, ושמת את זה על הרצפה, וזה הרגיש כמו אפטר שוק של רעידת אדמה מרוחקת. יש סיבה שמרגישים את זה פה למרות שאנחנו כל כך רחוקים מטרין? תחשוב על זה כמו שאותו מונח שאתה מניח עליו את היד על המנוע או משהו כזה, הרעידות האלו, ככה. אבל זה ממשיך. או שתחתור על זה כמו ריפל, through the universe, שזה עובר ומהדהד ביקומים. כאילו מה, הרעד הזה עובר דרך השערים, איך מפה, איך מה שקורה כאן מרגישים בטריל, או איך שאנחנו מרגישים כאן את מה שקורה בטריל?
אמרתי לך, זה כמו מים, שכשאתה מפיל אבן על מקום מסוים, עדיין הדבות בעצם ממשיכות הלאה, אתה מבין, ומרידות את כל האזור של המים, וזה ככה גם ביקום. זה היה כל כך, אירוע כל כך חזק, שזה פשוט ידהד ליקומים אחרים. אז אני מניח ששיר ואברוס לא מרגישים את זה, כי הם ישנים בתוך הבור. אבל אם אתה בפוקט דמנשן, אתה בטוח. כן, מהיום יש דקרי חדש של ווטרדיפ. כל הבתים צריכים להיות ממוקמים בפוקט דמנשן, שהכניסה שלהם זה הדלת של הבית. יש לי חלום כזה. האמת שזה יכול להיות מדהים, זה אחלה חותך במרחב. כן, כי אז אתה יכול לעשות דלת ליד דלת ליד דלת, ואתה לא באמת... כן, זה... תקשיב, זה עיר שלמה שכל בית זה מגניב... תקשיב, זה עיר שלמה שכל בית זה מגניב וזה דמנשן, אז מה, כמה זה כבר יעלה לזכור כל כך מספיק קוסמים לעשות את זה? כן, גם תחשוב על זה... האנשים לא יתחילו לקנות בבתים של אנשים אחרים, כי כל אחד יהיה את הבית שהוא רוצה. הם לא רואים את הבתים של אנשים אחרים. לא, אין להם את הבית. זה כמו אחלה רעיון לעיר של... תחשוב שאתה לא יכול לעשות שיפוצים בבית, כי כאילו, אלא אם כן, אתה הוויזרד שעשה את זה? תשלימו לונג רסט. תשלימו לונג רסט. אוקיי. יש, בוא נשלים לונג רסט. ורגנה רצה קומיון. רגע, זה... אני צריך לעשות רפרש, זה מותק אותי. עשית קומיון? נכון, רצינו לעשות קומיון או משהו, נראה לי, לא? אתה אמרת שאתה רוצה קומיון, כתבתי Remember קומיון. כן. אתה רצית לעשות קומיון. נכון, כי רציתי... כן, רציתי לעשות קומיון כדי לשאול את מורדין האם כדי לנסות להחזיר לו את הזיכרון. אוקיי, אז I will start the ceremony. זה עולה משהו? אני לא זוכר. זה לא עולה כלום, זה ריטואל לרן. כן, אני יודע שזה ריטואל, אבל ריטואל לא בהכרח זולים. זה עולה זמן. כן. זה עולה את הזמן שאתה משקיע. Incense and a vial of holy water. זאת אומרת, העלות של זה, זה 25 GP. אבל זה לא קונסיום. זה לא קונסיום? שאלה. צריך שני דברים. אחד, שגם זה יהיה קונסיום, גם שיהיה כתוב שיש לזה מחיר. אם לא כתוב שיש לזה מחיר, זה לא לוקח את הכסף. כשאומרים Vial of Holy Water, זה Vial of Holy Water. יש Vial of Holy Water ברשימת הציוד. זה Vial of Holy Water, אבל בלי מחיר כספי. נכון, כי יש לנו את זה ב-Equipment List. החוקים של D&D אומרים שאם כתוב כסף, זה עולה כסף. לא כתוב לך כסף. אנחנו לא נתחיל להתווכח עם ערן על זה. ערן רוצה Vial of Holy Water. אבל זה לא קונסיום. אוקיי, אבל זה לא קונסיום. אז זה אותו הולי ווטר שיש לך כבר 50 שנה בתים, זה אותו איך אתה משתוק בכל הקמיונים, שמחזיק את הבקבוק ואומר, מורדין, תקשיב, יש לי שאלה. כן. מורמור! למים הקדושים שלעולם לא מבזבזים אותם? באמת, אני די בטוח שיש לי באינבנטורי הולי ווטר. אני בטוח ש... כאילו, כי אם אין לי, אז זה מוזר, חציתי את כל הדבר הזה עד עכשיו. אני מניח שעשיתי את הדבר הזה עד עכשיו כי אין מחיר כספי ואני יודע שרק מדברים עם מחיר כספי שכתוב. אני די בטוח שכבר ניהלנו את השיחה הזאת ושכחנו. לא. Did we? ריתי שוב. רן, אחד ניהלנו... טוב. כן. אוקיי, יש לנו 5 גלונים של מים בתיק, אני מוריד 25 זהב, היה לנו מאז ומתמיד הולי ווטר, כי היה לנו מספיק חומרים להכין את זה בזמן. אוקיי. הנה. אחרת אני פשוט צריך להכין איזה סרמוני ולהכין איזה תוך כדי. הכנת בעבר הרחוק, אל תדאג. אוקיי. אחלה. מעולה, אז אני משתמש בזה ואני קומיון. Yes, what do you קומיון? אוקיי, אז אני אגיד... מורדין, האם זה יהיה רעיון טוב לנסות ולהחזיר לטזקה את הזיכרון? התשובה היא unclear. תשאל אותו אם זה אפשרי. אוקיי. האם זה אפשרי? כן. כן. אוקיי, זה כן, אבל unclear. אקליר זה לא אומר בהכרח לא, זה אומר שזה לא בהכרח... אתה שאלת אם כדאי להחזיר לו את הזיכרון. נכון, אז אני אומר,
אומר unclear בנוגע לזה, כלומר, לא בטוח שזה יהיה דבר רע, כן? אם זה היה בטוח היה משהו רע... אז אתה יכול לשאול אם זה דבר רע. לא, זה בדיוק מה ששאלתי בהתחלה, האם זה יהיה רעיון טוב לעשות את זה, הוא אמר unclear, זה אותו דבר כמו להגיד האם זה יהיה דבר רע או אם זה ישפיע עלינו בצורה רעה. לא, זה יכול להיות שזה גם ניטרלי, אתה מבין? unclear, זה יכול להיות שזה גם טוב וגם רע, יש בזה יכול להיות שזה טוב ויש בזה יכול להיות... זה unclear, זה כנראה אומר שזה יכול להשפיע גם לכאן וגם לכאן, אני מניח. אבל זה לא בהכרח דבר רע. וזה גם לא בהכרח טוב. טוב, יש לנו עוד שאלה שאנחנו רוצים להפנות השמיימה, לפני שנמשיך את היום. האם אנחנו צריכים ללכת צפונה בשביל למצוא את... את המטרה שלנו בקומה. לא, המטרה שלנו בקומה. המטרה שלנו? מה המטרה שלנו? המטרה שלנו היא לעצור את הרעידות אדמה. האם ללכת צפונה זה הפתרון הזה? אם כן, אז, נלך אז צפונה. אז אני אשאל אולי האם ללכת צפונה יעזור לנו לחזור למישור שלנו פשוט. לא, אנחנו מנסים לעצור את רעידות האדמה. אנחנו מחפשים להשמיד את ה... לעצור את מה שעושה את הבעיות עם הרעידות. לחזור למישור שלנו נוכל לעשות בזה שנעשה דיספל לטלפורטיישן טראפ שמנעה מאיתנו את ה... לא... סיימת לדון בתשובה לשאלה? אירן, ניסית לעשות ריסטארט למודם? הרבתר? לא, נתב, לא, הבעיה רק המחשב שלי. כפי שאתה רואה, אני, כשאני מתנתק, אני מדבר עם הטלפון והכל סבבה. טוב, אני, בשביל שזה לא יצא מניאק, אז נגיד שההגדרה של צפון פה היא לא משהו כל כך ברורה. ההבנה שלה, פה אני מבין למה רגנר מתכוון. זהו, אז אני מניח שאתה פשוט מתקשר לו את הכוונה שאתה צריך. אז אני מפרד לכיוון ההוא. התשובה היא לא. אוקיי. אוקיי, לדרומה. שאני אשתגר, ערן, אמרת שכאן זה ההמשך הישיר של פה, נכון? רגע, תחזור על השאלה שוב. האם לפנות... צפונה יעזור לנו במטרתנו לעצור את רעידות האדמה. וצפונה זה איפה שאנחנו מגדירים שזה צפונה. כלומר, כיוון שם, למעלה. כן, החדרים האלה. החדרים האלה או משהו צפונה יותר אליהם. אפילו עד ל... כאילו אם אנחנו ממשיכים בכיוון הצפוני, אם בין אם זה מתפתל או לא... איפה שהיינו בו אתמול. כן, האם זה הכיוון שאנחנו אמורים ללכת כדי לעצור? אני שאלתי אם זה כיוון הצפונה מכאן. צפונה מבחינתי גם כולל צפון מערב או צפון מזרח, רק אומר. כאלה, המיקום הזה בערך, ערן, מה שהלכנו אתמול. כל מה ש... האם זה נמצא באזור יותר צפוני? השאלה היא ללכת לחצי ששם או לחצי ששם? בדיוק, איזה חצי אנחנו רוצים ללכת? איפה הפתרון, ערן? תן לך. אנחנו שואלים את מורדין. אוקיי, אז כתוב פה, אם תשובה של מילה אחת היא מבלבלת, אז אפשר לענות עם משפט. אז לפי פשוט צריך להגיד משפט. המטרה שלכם דרומה, אבל יכול לעזור לכם צפונה. אוקיי, תודה לך מורדין. אני מעריך את הזמן שאתה מקדיש לנו. טוב, אז רגנר, מה עושים? כי אתה היחיד ששמע את השיחה. אוקיי, אני משתף אתכם גם בשיחה וגם בזה שהייתה רעידת אדמה והיה את הריפל שהרגשתי באדמה. אז עכשיו, האם מישהו מכם בודק את זה או take his word for it וממשיכים? בודק מה? שיר עם היכולות המדהימות שלה מסתכלת על הרצפה ומאמינה לכל מילה של רגנר. אוקיי. אני אסתכל בכלליות, אולי יש משהו שאני יכול לזהות? אתה ממשמש את הרצפה? אני ממשמש את הרצפה. אז אתה לא מגליח את האוזן ומלקק אותה כמו שגמד אמיתי עושה? לא, אני לא... תראו את האלף הזה. הוא לא, כן, הוא לא באמת, הוא לא... אני לא פועל בשיטות הגמדיות. אז בכלל אומר לכם, הייתה רעידת אדמה קטנה, ואתה כזה, אני לא הרגשתי כלום, אני לא מרגיש כלום, אתה מניח את זה, אתה מניח את היד על הרצפה, ואתה מנסה לשים לב לזה, אתה מרכז את ה...
פחות או דייברס אנרגי ממקומות אחרים שאתה צריך לחוש מגע, ואז אתה מרגיש את זה. יש רעד קטן, almost imperceptible, ברצפה. ועכשיו אתה לא יכול להתעלם מזה. נכון. יש לי שאלה אליך. אמרנו שזה וזה מחוברים ישירות, נכון? שני המקומות האלה. על מה אתה מדבר? אני אלן כן, נאמר אחרת, אני בזום על הדמות שלכם. יש סרגל על המפה, תעשה זום אאוט. זהו, אני בזום אין עליכם, אלן כן נאמר אחרת. תעשה זום אאוט. כן, המקום הזה והזה מחוברים. יופי, אז אם ברגע שנסיים את כל הדיבורים והמנוחה הארוכה, שיר תעשה דיימנשן דור לכאן עם כולם והבור. את בטוחה? כשהבנתי מורדין בפרודו בעצמו שתהלך צפונה יעזור לנו. אז צפונה? להשתגר צפונה? אז איפה צפונה? צפונה לחדר עם השרביטים או צפונה לגולגלות המרחפות? אנחנו לא רוצים את הגולגלות המרחפות. לא רוצים גולגלות מרחפות. אפשר לעשות סופרייז, אפשר לעשות סופרייז, סופרייז קלריק. סופרייז קלריק, שרי. It's a very good spell. It is a very good spell, אם יורשה לי להעיד על עצמי. רגע, אם אנחנו עכשיו... אני גם אוכל לזמן... סליחה? התכוונתי, אם אנחנו הולכים עכשיו ללכת להילחם, אז אנחנו רוצים לזמן את חברנו שאני לחלוטין יודע, את זוכר את השם שלו? סוריאל? כן, זה סוריאל! זה בדיוק מה שבאתי להגיד, וואו. זה בדיוק מה שבאתי להגיד, ואתה הקדמת אותי. גרייט מיינד. אם אנחנו חייבים לסיים את זה היום, אז אפשר גם לשקול הירו פיסט. אני... או. הירו פיסט. בגלל שסיימת המנוחה ארוכה. רגע, בוא נבדוק כמה הקערות נשארו לנו. כמה קערות יש לנו? כן, רק תבדוק את זה בזמן שאני מכבה את הגז. כן, כזה, how many jewel encrusted balls do we have? כן. אני לא מניח שהרבה, אבל מי יודע. אני חושב, לא, אין לנו, אני לא מניח הרבה. או, דווקא לא מעט, יש לנו ארבע. יש לנו ארבע? What the fuck? אתה רואה את רגנר כזה, wait, what? מתי שמתי את זה פה? Well, do you want breakfast, lad? אני חושב לתאר לעצמי, אם במקרה אתם נוסעים באיזשהו כפר ואחת מהקערות האלו נופלת מהעגלה, אז זה כזה, אני והמשפחה של שלוש דרגות שלי לכל כיוון וכל הכפר מסודרים לדורות. אני חשבתי על זה שזה פשוט נופל בכפר, עוברים כמה שנים אנחנו במקרה עוברים באזור, פתאום אנחנו רואים שזו עיר מסגסגת. כן, כאילו מישהו בא ונהיה לורד בזכות הקערה הזאת, כי עכשיו הוא יכול לקנות שטח. אפשר להגיד שהוא הפך את הקערה על פיה. אפשר להגיד, כן, לא, למה? אפשר להגיד שהוא תמן את ידו בסמכה. אנחנו מסתובבים כזאת כמות כסף שכאילו... מי ששודד אותנו, כן, הוא מסודר. That's why gold is a stupid concept. הוא כבר כל כך עשיר, כי אתה צריך להיות חזק כדי להצליח לשדוד אותנו. אנחנו בא... פחות מה-1%. אנחנו טופ טיר. כן, רמות 14 זה טופ טיר. זה כאילו דמויות שהן... God-like, we are gods, golden gods. We are golden gods. Yes. עכשיו בוא נקפוץ מתהום. תראה את אפילו מורדין עונה לי כשאני פונה אליו. לאן אתם רוצים להגיע? לתהום, הכי קרובה. תהום הכי קרובה, אני לא יודע אם ראיתם פה תהום. Golden gods. Golden gods. כן. לא חושב שראיתם תהום. אתה לא אומר, אתה לא, זוכר את הרפרנס של הגולדן גאד, נכון? כן, יופי, אני מדבר על בוא על השתקה כל הזמן הזה. נכון. ואני לא מבין למה אף אחד לא עונה לי. אז לאיפה ללכת? עושים... רגע, לפני שהולכים, אז אנחנו רוצים לאכול ארוחת צהריים מזינה, ארוחות בוקר מזינה עם ה-Gem Encrusted Ball שיש לנו, כי יש לנו ארבע. אם אנחנו חושבים שנפגוש את הקטורי היום, אז כן. יש מצב, ויש לנו ארבע. זה לא, הגיע הזמן להתחיל לבזבז משאבים. אוקיי, אז קדימה. בוא נוכל. Let's do it. ערן, אני מניח שהפרידום אוף מובמנט ממני והאש מרגנר נגמרו?
הפרידום מובנט של שיר לא. לא. אוקיי. אז רגע, אז אני צריך לעשות לזה פריפר. אז אני צריך לסמן על עצמי פרידום אוף מובנט בינתיים עד שתגיד לא לסמן. אוקיי, אז אם אני עושה לזה פריפר, אני צריך לעשות למשהו אנפריפר. רגע, שנייה, אנחנו עושים את הזה, הולכים צפונה, כדי... רגע, אני מניח שגם... איפה מלודי? כי גם מלודי וקלו אמורים לקבל את הבאף, ואם הוא מזמן את סוריאל, אז אני מניח שהוא יזמן גם את סוריאל כדי שגם סוריאל לקבל את הבאף? זה 10 דקות על שעת שנה? לא חושב שאתה יכול, כי סוריאל צריך... אגב, הקומיון היה אתמול. נכון, כי סוריאל זה ריכוז. כן, הקומיון היה אתמול. אוקיי, אוקיי. יופי. שחר, אני לא אומר לך איך לכהן, אני רק אומר שתניח שהיום אנחנו נלחמים. אז תהיה very battle prepared. I'm always battle prepared, my wizard friend. אוקיי, אני רק אומר שזה יהיה ברור וזה יהיה כאילו בזה. היום אנחנו בשאיפה להחלכת מכות. ואולי אתה תכין משהו שימושי לשם שינוי, my lad. כן, שחר, תגלנו את ה-2D4. 2D10. 2D10, נכון. זה טיפה שונה ממה שאמרתי בטעות. 2D10. רגע, בוא נטיל את הלחש. כן, אנחנו כבר כולנו מסומנים. אל תשכח לסמן את זה גם על כלו. וואו, רגע, הירו פיסט זה רמה 6. כן. אז לא. אז אין סוריאל או שאין הירו פיסט? לא, כאילו, אז... סוריאל, אני יכול להטיל אותו מרמה 7 ולוותר על קונג'ר סלסטיאל או על כל דבר אחר מרמה 7. רגע, מה זה הלכת שמזמן את סוריאל? לא, הפוך. יש סוריאל, אבל לא יכול להיות לנו פלנר אליי ולא יהיה לנו היל. אז לא. אז פתאום הירו פיסט לא כזה שווה להטיל אותו. אז אולי עדיף לא לזמן סוריאל פשוט. סוריאל שווה יותר מ... סוריאל שווה הרבה יותר מ... איזה דרגה הירוס פיס? זה רק לשעה. זה נכון. הירוס פיס הוא רמה 6. רגע, אין לך כבר שני לחשים רמה 6 ברמה הזאת? לא. לא, אין דבר כזה שני לחשים רמה 6. יש לי אחד רמה 6. בטח שכן, יש מקבלים... ואירן לא רוצה לעלות אותנו רמה. באמת? רק בדרגה 20? רגע, אירן. אתה לא רוצה לעלות אתון ברמה 15? לא עברנו מספיק? לא. איך השני ברמה 6? אני אגיד לך מה, מצד אחד סוריאל הוא לשם, מצד שני אנחנו מגיעים עכשיו צפונה לגולגלות, אז אנחנו יודעים שהוא יהיה שימושי, כי אנחנו צריכים להרוג אותם. הוא יהיה שימושי בכללי, כי אנחנו... רגע, יש פה פליימינג סקול, זה פעם שלישית שנפגשים בהם. אברוס, תגלגל ריליג'ן או ארקן, מה שאירן יגיד, בוא נראה מה ה-CR שלהם, יש סיכוי שרגלר יכול להרוג אותם ב-Channel Divinity יחיד. אני לא חושב ש... עם דיסטרוי אנדד. אני לא חושב שכן, אבל בוא נגיד. לא, אני גם לא חושב. הם לא אמורים להיות CR גבוה. כן, אבל אל תשכח שדיסטרוי אנדד הוא כל כך מעט. בסדר, בכל מקרה, תעשה את הזיהוי שלהם. ערן, מה זה? ארקנה או רליג'ן? רליג'ן. אפשר לדעו גם? כן, זה הגבוה מביניהם. וזה פעם שלישית, אז יש לנו פלוס 3. אוקיי, אז בואו נדעו שזה גם. רליג'ן. אני לא מחשיב את הפגישות של הדמויות שלא היו פה, ערן. רק של הדמויות האלה. אז כן, אז יש לנו 28. ו-24, כן. דרך אגב, ערן. בואו נדעו הכי גבוה. אז כן, אז מה ה-CR שלהם? 4. טוב, אז יאללה, בוא ניקח את ה-Immunities ו-Resistance. רגנר, אתה יכול לגרש באיזה רמה? 3? 3. אני מנחש. אני אגיד לך. כרגע בדקתי, 3. 3, אני אסטורי שלך. תפסנו רמה. ואתה אתה מקבל את 4? 17, כן. אז כאילו כרגע רמה 17 אתה יכול לטפל בדברים, אתה לג'נדרי פריסט. כן, אבל אנחנו לא נגיע לרמה 17, חברים. איי. טוב, אז יאללה, תשאל על הרזיסטנס והאימיוניטיז שלהם. אתה רוצה את כל האימיוניטיז או את כל הרזיסטנסס? וואו, אוקיי. אני הייתי לוקח כל הרזיסטנס. אני שואל לגבי הכל, כי you have the coin. אני אומר, take the resistance. רזיסטנס? אני מעדיף אימיוניטיז, כי אם... אבל אימיוניטי אנחנו יכולים לנחש, יש להם לפייר,
כן, בדיוק, יש להם לאש וכנראה גם נקרוטיק, אז זה קל, עדיף לדעתי לקחת רזיסטנסים. אוקיי. שור, בוא ניקח רגע... רגע, וורנביליטיז אין פה ברשימה, יש ברשימה, אוקיי. אפשר גם לשאול וורנביליטי אחד, אולי... בוא נתחיל ברזיסטן. בוא נתחיל ברזיסטן, כן, ערן, תן לי את כל הרזיסטן. כל הרזיסטן. פירסינג, לייטנינג, נקרוטיק. כל האמיוניטיז? כל האמיוניטיז. עכשיו, לפני שאתה, אם אתה אומר לי כל האמיוניטיז, אני מזהיר אותך מראש, זה יוריד אתכם כמעט לגמרי. בסדר, אני אחיה עם זה. אוקיי. כל האמיוניטיז. פויזן, קולד ופייר. אתה יכול לרשום את זה? שוב, מה עוד? קולד, פייר? ופויזן. שבאמת שזה דברים חשובים האלה. אני אעשה את זה פופ-אפט. אני לא חושב שיש לי קסם התקפי טוב נגדם. מה? רגע, יש להם בניגוד אליי לא יכול לשנות את האפס. יש להם רזיסטן ל... רזיסטנס לפירסינג, לייטנינג ונקרוטיק. אני מניח שיש להם וורנביליטי לבלאג'נינג? אם יש לך לחש שעושה בלאג'נינג, כמו קטפולט או משהו שאתה רוצה להשתמש בו? תזבו את זה, אני מזמן את אוריאל, ואתה עבר עושה יכול פשוט לעשות עליו הייס נגיד, ואז הוא פשוט נותן שתי מכות עם הזנב. אז אין לנו אירו פיסט היום? לא. נראה לי שסוריאל עדיף מאירו פיסט. אוקיי, סבבה. אנחנו פשוט נצטרך להתחיל לעשות מגילות של אירו פיסט או משהו. אתם רוצים שאני אעשה את הכל ביוזמה בשביל לשמור עליו? אתה רוצה... שנייה. לא, אני אטיל אותו בדיוק לפני שנשתגר, כדי שישר נתחיל ביוזמה. אוקיי, אני שם אותו בצד. אז תבטל את ההירו פיסט. כן, כן, כן. אני אבטל את ההירו פיסט, במקום זה אני אכין משהו אחר. כן, אני אומר לערן שיכול לו ברגע להוריד מכולנו את האפקט, פשוט. או, יופי. אוקיי, אז במקום זה מה אני אכין? האמת, תכין הירו פיסט ביתר לתכון, אם במקרה יישאר לך ספל סלוט ומחר אני רוצה להשתמש בזה. כאילו להטיל בערב בשביל מחר. כי זה 24 שעות. הבנתי. טוב, האמת, ערן, אתה יכול להביא לי לפחות הרשאה למחוק את מלודי במקום שאני אבקש ממך כל פעם מחדש? פעם הבאה. סבבה, אם תהיה. אז אתה צריך להגיד דברים כאלה מחוץ למשחק, כי בתוך המשחק כל כך רבות קל פשוט להגיד לי ואני מחכה אותה. כן, כן, אני יודע, אני יודע שתגיד לך, פשוט. אז אתה שם על עצמך... רגע, כתוב פה רגנר פרפרד ספל. למה... כתוב רגנר פרפרד הירוס פיסט. לא, לא, כי הוא ריב ואז החליט להשאיר. כי אם הוא ישמור את הספל סלוט, כאילו, במקרה ונוכל... אני יכול להטיל את זה בלילה. כן, למחר. למה אתה בא רוצה סימן של בלידינג? ככה אני זוכר שהשיקוי המיוחד אצלו. אוקיי. השיקוי המיוחד, נכון. ועלי יש את השיקוי שלה... איזה סם... שמת את זה אצלי באינבנטורי? לא יודע. את השיקוי האחר? השיקוי ההתחדשות הוא... יכול להיות שאני חושב אצלך. השיקוי האחר אמור להיות אצלי, אני פשוט לא רואה אותו באינבנטורי. כן, שיקוי ההתחדשות אצלך ושיקוי ה... זה שיקוי מיוחד הרבה או שזה... מה? רק את הדם של האויבים שלי. כן. זה שיקוי שאמרו לכם להשתמש בו במצב החירום, בתור last resort על מי שבמצב הכי גרוע. כן, אבל אתה רוצה להוסיף אותו לאינבנטורי שלי או שאין אותו? לא, אין אותו... אין אותו כחפץ, אתה חושב להוסיף לכתוב על עצמך. אוקיי, אז אני אוסיף לי ידנית. אני גם אגיד... אני אטיל על עצמי היום את האלמנטל מייג' ארמור ואני אעשה לעצמי רזיסטן ממה שווה לעשות אש או שיש לנו שיקוי אש לכולם יש לך נראה לי שיקוי לפייר רזיסטן also you have a potion of maximum power ואוילוב סליפרינס. מקסימום פאוור. יש כאן המון דברים מגניבים. כן. נכון.
אבל בוא נתחיל לעשות דברים, כי יאללה, אני רוצה להגיד שנספיק לעשות משהו. רגע, הוספת את זה... מה קרה? טינטון מרביץ לי בכל הכוח. אלון, כשהוספת את השיקוי המיוחד, פשוט קטעת אותו כ-Potion of Greater Healing? או Superior Healing. Superior? אני לא רואה אותו. לא הוספתי Superior? אני רואה שיש לך שניים רגילים, לא, יש לך ארבע רגילים ואחד, ושני גרייטר. כן, שזה מה שאמור... אתה תוסיף לי ואז, לא יודע. זה מה שאמור להיות לו, את הגרייטר. חשוב לי כאילו במחברת שיש לי, למי יש מה. אבל... הוא לא שם על עצמו את החפץ. אם אתה צריך לשים חפץ, תשים עליו בעצמך, ותשים את זה לא בתור קונסיומבל כמובן. כן, שמתי, אני מסדר את זה. הגדרת את זה בתור magic item עם attack שעושה healing? לא. סבבה. טוב, אז אני מטיל את הזה, אני אגיד שיש לי AC של 21, שזה נהדר. אני חושב שיש לי head of disguise, לא נראה לי שאי פעם השתמשתי בו. יש לנו הרבה דברים שאנחנו לא משתמשים בהם. אני לא זוכר מה הרמה האחרונה של הגרימואר אינפינט. זה עושה משהו, אבל אף פעם לא זוכר מה. אוקיי, יש לך פה שם סופיריור הילינג, קיפיתי את הדיסטרוי און אמפטי, וזה אמור לעבוד. אז אנחנו מוכנים. כן. אז רגע, אנחנו עכשיו, אני לא יודע, אנחנו הולכים עכשיו ללכת מכות, להיכנס איתם וללכת איתם מכות, זה השאיפה? זה הייתה התוכנית. אז נתחיל לקשתות שיקויים ודברים? או שאנחנו... אנחנו הולכים להילחם נגד הגולגלות, לא נגד האקטוריה. שימו לב השיקויים כמה הם מחזיקים, כי זה רלוונט. זה למה אמרתי את זה בדיוק. אוקיי, אז אירן, אני שם לעצמי רזיסטן לפייר. לפייר. שים לב שהשיקוי זה שעה. אתה שם את זה פייר שילד? ארמור שלך, לא משנה. האלמנטל זה. אוקיי. אז תוסיף לעצמך את הרזיסטנס הזה. אוקיי. בסדר גמור, אז יאללה, יעלה ויבוא, סוריאל. יעלה ויבוא. הלו! סוריאל, טוב לראות אותך. מה עושים? אתה מוכן? אוקיי, תהפוך לדינוזאור, אנחנו עומדים להיכנס לקרב. אז תהיה מוכן. אוקיי, אתה לא תגיד להסתכל מסביב. אני לא חושב שיש פה מספיק מקום. רן נעלם. הלו? אלם נעלם. אני פה. אני חושב שאני פה. הספר המיוחד שלך, כי אני מנסה לחפש אותו ואני לא מוצא. גרימואר אינפיניטוס. אז מה שאמרתי זה שסוריאל מסתכל מסביב ואומר, אני לא חושב שיש פה מספיק מקום לדינוזאור. אוקיי, אז איך שנגיע לשם? כן, איך שנגיע לשם. למרות שלמה אין כאן מקום לדינוזאור? אפשר אם כולנו נלך ימינה או שמאלה, נצמד לקיר. החדר הזה לא יכול להכיל דינוזאור? לא נראה לי. הגיוני. אולי עדיף שאם אנחנו לא צריכים דינוזאור פה, אז לא יהיה דינוזאור פה. או, אנחנו גם לא נוכל להשתגר איתך בעצם. כן, אנחנו נשתגר, אני, כולם יהיו בבור ואני אשתגר יחד עם רגלר ונפתח את הבור, אז כולם להיות מוכנים לקרב. אוקיי, אז כן, אז ברגע שנשתגר, תהיה מוכן להפוך לדינוזאור. אוקיי. טוב, אז יאללה, אני מטיל ספירט גרדיאנס ומתחילים? כן, כולם לבור, אתה ספירט גרדיאנס, ושיר משתגרת שיר משתגרת עם קוויקן, יחד איתך. איזה רמה נראה לכם כדאי? לא גבוהה, זה פליימינג סקולס, זה לא הבוס. שלוש? רמה רגילה? כן, כן, אנחנו לא יודעים מתי ניפגש באקטוריה. אוקיי, בסדר גמור. אז עדיין לא לבזבז. אוקיי, אז יאללה, רמה שלוש, ספירט גרדיאנס.
לא, אני לא עושה את זה עוד הפעם, אני לא עושה את זה. מה אתה לא עושה? קונג'ר סלסטיאל עשית, נכון, זו הבעיה. אני כל כך שמח שהמשחק אומר לי, you already concentrating, אתה רואה בטוח שאתה רוצה לסיים את הריכוז. כן, אז למי יש לה... ואנשים אומרים לי שזה מיותר לשחק עם VTTs. כן, אברוס, לך יש לחש אחר שאתה רוצה שנעשה סופרייז וויזרד במקום? או אולי לך צקה, יש יכולת שיכולה לעשות הרבה נזק להרבה אנדד שמסביבך? הוא שולף את הבייס שלו טינג וכזה. אבל זה אחד אחד. כן, אוקיי, אנחנו פשוט נשתגר ונעשה את הנזק שלו. אם אני אעשה עליו הייסט, זה יהיה 1-2. אוו. אולי כבר 3, תוקף פעם. כמה? אוקיי, כמה מהר אתה... כמה... שיר מראה לו את קצב התקיפה שלה, ושאול אותו כמה פעמים הוא יכול לתקוף בזמן שהיא מניפת החרב פעם אחת. אין לה אקסטרה אטאק. אני רוצה לדעת מה המולטי הטאק שלו. יש לו שניים. שניים, אוקיי. אז זה יהפוך את זה ל3. כן, אבל נראה לי כבר יהיה עדיף לעשות טייסט על הדינוזאור, אבל יאללה, אנחנו מוכנים, let's go, שיר. אוקיי, אז אני אעשה על צקה את ההייסט, אתה תעשה על סוריאל, וצקה אתה תהפוך לגודל שלי כדי שאני אשתגר יחד איתך. בסדר, אין בעיה לעשות את זה. אז איך אתם רוצים לעשות? אוקיי, נתחיל מלאן. אנחנו נשתגר לכאן, למרכז החדר של הגולגלות. למרכז החדר, אוקיי. כן. ושיר, תטיל הייסט, ואחרי זה תור הבא תעשה קוויק אנד דיימנשן דור, ותפתח את הבור. אוקיי, אז מה שקורה זה ככה. נכנסתם לפה. כן, זה כאמור להיות מדיום בזמן השיגור, כי היא משתגרת יחד איתו. אבל כן. כי ראינו שיכול לשנות גודל. רגע, מי... אתם כולכם... למה? בגדול, חוץ מצקה. צקה, רגע, אני מטיל על צקה ואתה מטיל על... אתה מטיל על סוריאל, אני אטיל על צקה. אני מטיל על סוריאל, אוקיי. כן, אני פשוט צריך לסמן עליו את ההייסט, ואנחנו צריכים לזכור שיש מינוס אחד לטיימר. אוקיי, אז עשיתם... אז אתם רוצים את ההייסט אחרי שיוצאים, בתחילת ה... לפני שאני משתגר, אני שם את ההייסט, כי אני רוצה שיהיה לו הייסט כשהוא מגיע. הבנתי, אז לשים עליו הייסט. לבור, בתור... כן, הנה, אני שם עליו הייסט, על סוריאל, רגע, כאילו אברוס יכול ממש בתור שאני משתגר לעשות. אני יכול לחכות כמה שניות? רדי אקשן. אוקיי. אז אני מניח שאני זה שנחשב שמתחיל את הקרב? לא, כי אברוס וסוריאל עוד לא גלגלו. לא, אני מדבר... בסדר. לא, אני מדבר על השיגור. השיגור הוא קוויקן ושיר פותחת את הבור. אז אני פשוט אוריד את המחיר. אז מה שקורה זה ככה. בתוך הבור יש מלאך בגודל קצת קטן יותר מגודל אנושי, את אברוס, את סוריאל ואת רגנר, כזה, אני מניח... לא, כמו... צקה ישיר, צקה מבקש... היא מבקשת, לא, צקה בחוץ, היא מבקשת אוקיי. צקה להפוך למדיום כדי ששניהם יוכלו להשתגע. הבנתי. אוקיי, אז צריך לנצל את התור שלו בשביל... כאילו, של... אם הוא צריך לגדול בשביל לתקוף, הוא יכול באותו גודל לתקוף, יש לו הייסט, אז... הבנת? יכול שיש בהייסט אקשן כדי לגדול ואז לתקוף. אבל... כן. אז הייסט עליו, טלפורט. יותר נכון, הייסט, 6 שניות טלפורט לפתוח בו. זה קוויקנד. קוויקנד, הייסט ולפתוח בו. לא, הייסט, 6 שניות, קוויקנד, דיימנשן דור לפתוח בו. כן. שני תורות לוקח לה. כן, אוקיי. עכשיו... כשהוא מגיע לשם הוא כבר עם קוויק, הוא כבר עם הייסט. עכשיו אני... יש לו 9 ראונד, בגלל זה הייסט שלו נגמר בראונד 9 ולא 10, ושל סוריאל נגמר ב-10 ולא ב-9. ולא, הבנת? אני צריך לבדל את הרמה 3 ו-4 הטלתי, אני צריך להוריד את המחיר. 11. אוקיי, אז... טלפורט אין... פשוט פורסת את הבור ואת רואה אוסף של גולגלות. צקה מוכן לרסק אותן. שאני מניח שהשאלה היא אם זה מחשב גם שאני וצקה מפתיעים אותם או לא. הם ציפו שיעשו דיימנשן דור לתוכם ויתחילו לתקוף. כן, אז זה כזה בום, ואת פורסת את הבור ואז את מסתכלת, אחרי שאת עשית מה שהתכוונת לעשות, מתסתכלת מסביב ואת רואה כזה כמה גולגלות כזה מסתכלות לכיוונכם. עדיין לא עיכלו לגמרי את כל מה שקרה.
הם פעורות פה. כן, אבל זה בסטנדרט. ואז בפנים, אברוס, רגנר וסוריאל כזה, כמו בדרופ-אוט, כזה מחזיקים את המדפים, מחכים שזה יקצה. טוב, אז אם כבר פתוח, סוריאל יצא החוצה, ו... אתה מנהל אותו או אני? איך שאתה רוצה. אני יכול לנהל אותו. הוא יגיע לכאן, הוא יהפוך לדינוזאור. שים לב, באיזה גובה גולגלות? שזה נדע, כי הגובה, הם באמת בגובה קרקע עכשיו? הם מרחפות בגובה העיניים שלכם פחות או יותר. אוקיי, אז כן, הוא דינוזאור. אז אני שם אותו רגע בצד. די שיהיה יותר נוח פשוט לשים סטגוזאורוס. בום! זה היה אקשן אחד שלו, עכשיו אקשן השני כי הוא הייסטד. עוד לא עשינו לו הייסט. הטלתי, ברגע ש... הכוונה היא שבאותו תור... ערן, ברגע שהשתגרנו, אברוס אמר שהוא עושה רדי אקשן שאחרי אנחנו משתגרים והבור נפתח, הוא עושה את ההייסט. בגלל זה הוא מתחיל כבר עם הייסט. יפ, אתה מבין? אנחנו מתוחכמים. זה למה רגע לא יכול לעשות רדי אקשן ללחש כי הוא מתרכז לסוריאל. וגם הוא לא יכול להספיר את גרדיאנס אם הוא רוצה לשמור על סוריאל. נכון. והוא זוכר את זה. אז בומס, ויש לו טייל אטאק. יש לו עוד אקשן, כן, והוא ישתמש בזה. אז he will whip את הדבר הזה. Now watch him whip. Whip your tail back and forth. רגע, מה ה... לא, זה לא יעזור. אה, הוא מרביש לזה, רגע, פייסינג? כן, זה פירסינג, זה לא כזה מה. כן, זה פירסינג, זה שפיצים. כן, זה פירסינג, אבל זה עדיין הרבה נזק גם כשהם מחלקים את זה לחצי. זה אמור להתקפה אחת, אתה יודע, כי ההייסט היה לשנות לסטוגזר. כן, זה מתקפה אחת. ראיתי פעמיים. לא, זה באמת כתוב כאן פעמיים משום מה. צריך לא להתייחס לשני. אוקיי. אחלה. אז אני אבוא. אין להם חסינות מיוחדת לסייקיק, אז אני יכול לעשות סייקיק. דו את. שאדו בלייד. לא, אני לא יכול כי זה ריכוז. שאדו בלייד. זה הקונסנטריישן. זהו, תיזהר לו לאבד עכשיו את הקונסנטריישן כי זה יגרום לו... כן, זה קונסנטריישן. להתקע לתור. So I will have to use another ability. אלא בלייד זינגר, אתה לא יכול פשוט. תגיד, אני יכול לתקור פשוט. זה נחשב גם קסום, לא? יש לי רפיר קסום. נו, מעולה. אז כן, אני אעשה מתקפת רפיר... למה זה רפיר פלוס אחד ולא רפיר פלוס שתיים? דרך אגב, למה צייקה לא באינישטיב ערן? לא. לא? כן, אתה יכול לעשות בו... פשוט תגיד גם מה שאתה מוכן. אתה יכול לעשות בום בלייד, בומינג בלייד. אני רוצה לעשות לו בומינג בלייד, אבל משום מה רשום לי שזה מג'יק אייטם של... בומינג בלייד אמור להיות מוגדר אצלך כמתקפה שונה. אני אגיד לכם משהו אחד, כשאתם יוצאים ומגיעים ואז כזה המלאך מסתכל מסביב ו... אני חושב שבסלו מושן אפשר לראות את הגלגלים בראש שלו מסתובבים ואז הוא שם יד על הכתף של שיר ואחרי שהיא פותחת הבור כבר כולם שומעים את זה תתפזרו! נכון, כי יש להם פיירבול אבל לא כל כך אכפת להם כן, טוב, אז אני אתקוף ופשוט נוסיף 2d8 לייטנינג לא מוגדר לך בומים בתור מתקפה באינבנטורי? כן, אבל עם רפיר פלוס אחד, ולא רפיר פלוס שתיים. לא, אבל יש לך, החלטתי שאירן הגדיר לך רק את הנזק של החשמל. רק את הלייטינג. זה לא חשמל, זה טנדר. טנדר, רק את הטנדר חשבתי, הוא הגדיר את זה בנפרד, ואז אתה תוקף, ואז מוסיף על זה. טנדר. ירדה, טנדר. טנדר. אני לא רואה שום דבר על הבומינג בלייד הזה. או, אני רואה שהוא... ארמוד יש כזה, נכון, וזה עוד... ועוד 16, אל תשכח. עוד 16 טאנדר דמג' רגע. זה עוד לפני שהוא זמן. ועוד פירסינג, ועוד... זה?
כן. אז איך שאני מתאר לעצמי, זה אברוס שולף את הרייפיר שלו כזה, עושה פלריש קטן, ואז פוק, כשאחריו מגיע, כמו שרואים מטוס שעובר את מחסום הכל, מין כזה אייר פרשר פרנט, וכזה, ומפזר את הגולגולת לכל הרוחות. מדהים. אוקיי. אברוס, זה רפיר ביד שלך, או שאתה שמח לראות אותי? ולדקור את הבחור השני, I don't like you as well. כן, שילד יעזור לי מול 25. עוד? למעלה אה, נכון. או, אני כן צריך להשתמש בשילד, כי זה הפך זה לא קריטי. אוקיי, בסדר, פעם הבאה, נותן לכם את זה. ורגע, רק לוודא משהו קטן, סורי. כל טוב. אה, שיט, רגע, יש לי טעות. ערן, אני צריך שתוסיף עוד אחד לנזק. מה? למה? כי זה צריך להיות פלוס 5, ולא פלוס 4. ל... אני צריך לעשות פלוס אינטליג'נס, ולא פלוס דקסטריטי להתקפה. למה? כי היכולת של רמה 14 שלי זה... זה. זה Song of Victory. You can add 5 damage to melee weapon attack. אז אתה צריך להוסיף אז לא. סליחה. זה כן דקסטריטי, אבל אתה צריך להוסיף לי פלוס 5. זה פלוס 5. אוקיי. לא, זה לא 5 במקום 4. זה עוד 5. כן. ו... כן, וזהו, זה סוף תורי. דרך אגב, אלון, אתה זוכר להוסיף את האקסטרה prepared spell שיש לך מהספר, כן? אני, יש לי 2 מהספר. סבבה. רגנר. תורי? אני רואה שתורי. כן. אוקיי, אחלה. בום, הדשוט. נו. תבחר השניים העליונים. למה לא זה של מטוב גם נראה מופיע? כן, אתה מקבל 3 על 3, לא 2 ושני חצאים על 2 ושני חצאים. אבל זה מה שזה קרה כשלחצתי על ה-play stamplater run. כמו כן, סוריאל בטווח הזה. זה בוחר את ה... הוא בוחר את המטרות שלו. המטרות. נו, תתן לי קצת כיף. תקשיב, זה כאילו אתה מנסה לומר לווקיישן וויזארד, החבר שלך בטווח של הפיירבול. חוץ מזה, אתה צריך לנוע לאנשהו, כי הקוביה צריכה... אתה צריך לגעת בצדדים שלה. כן, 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 אני תכננתי שאני אהיה כאן בעצם כשאני מטיל את זה. זאת אומרת כאן. אתה צריך עוד אחד למטה, או עוד אחד ימינה. שיעור, אני אהיה כאן כשאני אטיל את זה. רק בשבילך ערן. אז אתה יכול מכאן לכוון על שני הפליימסקאז הדרומיים, אתה רוצה. רגע, אבל משהו אחד אני לא מבין, זה 3 על 3 אתה אומר, אז למה זה נתן לי אחד לא טוב? וגם אם זה ככה, הבנתי, לא, בואו נתרכז באלה ש... כן, האלה שלמטה פצועים, אז עדיף להתרכז בהם. כן, נחזיר את ה-HP לסוריאל, אל תדאג. כן, אז נתרכז בשניים שלמטה, כי אחד מהם פצוע. אוקיי, אז תעשה את זה שוב, פשוט על השניים שלמטה. אוקיי. נראה לי דווקא גלגלתי קודם נזק טוב, עכשיו זה סתם יהיה לא טוב. על מה סוריאל מתרק... זה קונסטיטושן, לא קונסטיטושן. הנה, אתה רואה זה עכשיו פחות טוב. אבל עושה גלגל קונסטיטושן, just for kicks. For kicks and... for shit and giggles. מה שנקרא. כן, אני... אוקיי, ואני אגיע עד ל... כאן, רק כדי לעשות את זה מעצבן בשביל אם הם רוצים לזרוק פיירבול. אולי אפילו עוד אחד. סיים שאתה עדיין קרוב לעבור, אז טוב, לא נורא. כן, אני יודע, בסדר, לא נורא, הוא איתו. תמחק את הטמפלי שלך. לא רוצה. סתם, לא יכול. לא נראה, רגע, אולי אני כן? תבטל את האפקט של הטמפלי. הנה. דרך אגב, יש לנו מזל גדול שלא עליהם. אתה צריך למחוק את האפקט של הטמפלי. הנה, מחקתי. לא, אתה צריך למחוק, יש עליך אפקט של טמפלייט, תמחוק אותו. אוקיי. יש לנו מזל גדול שהגולגלות לא אלרט.
אז למה לא אמרת, איראן, למחוק את הסקסיות? וואי, אלרט, הדבר שקיירו כל כך אהב להגיד, I'm alert! האפקט של הייסט כתוב על צקה? זה האפקט שיש עליו מסומן בסגול? זה הייסט. אוקיי, סבא, כן, לא מזהה את הסימון. אוקיי, אז... אני חייב לשנות גודל לפי מה שאני יודע כדי לתקוף. לא, אבל הוא מעדיף להיות בגודלו הטבעי, אבל זה יכול לחכות, יש לו סטרנג 18, ולכן בתורו הוא, אפילו אפשר להגיד, אני חושב ששיר שומעת את השריר שלה חורק תחתה, הוא לא יכול למעוך אותו, אבל הוא פשוט משפר את האחיזה, ופשוט ממריא לאחור, לא באמת עושה סלטה, אבל מעל הגולגולת עם שיר מניח את שניהם פה. ואז יעשה עליהם מייס. עכשיו אם כן יפעילו שילד. זה שזה לא יהיה קריטי. זה לא אמור להיות קריטי. זה לא אמור להיות קריטי. כמה נזק זה עשה בלי הקריטי, אירן? רגע, הקריטי זה 38. אז זה פחות 38. אלה אם כן יש להם vulnerability לרדיט. לא מצא איפה... 23, צריך להיות. לא מצא איפה השטות הזאת של הלחש נמצאת כשיכול לבטל את זה. אז הוא יעשה זה שוב. סמן את האפקט של שילד לפני שאתה עושה את זה שוב? למה הוא לא יכול פשוט לתת לי את האפקט של שילד? זה יכול להיות מאוד נחמד מצידו. כי הלך השילד משום מה לא שם את האפקט הנכון של שילד, או שהוא לא שם את האפקט. וזה אלה שתי האפשרויות. אוקיי, מוצאתי. מייס. בום. לא כיוונתי. מייס. בום. 14 לא היה אמור לפגוע בו. יש עליו שילד מסומן. כן, אבל כנראה לא נותן לזה כמו שצריך. אין לי להשקיע בזה שנייה אחת. יש לך שתי שניות, אירן. על שיר יש אפקט של שילד שפועל על שיר, אם אתה רוצה. כאילו, הוא אינאקטיב עכשיו, אבל קיים. יש לך הרבה אפקטים. כן, אני משתמש בהם. איך עושים ורסטייל? עתק? שיפט. שיפט? כן. רק מבד. אוקיי, אז עכשיו הוא עם שילד? לא. עכשיו הוא עם שילד? לא, זה לא עובד עליו. תערוך בינתיים גדנית את הארבע. זה לא יכול להיות שילד. ערן, אני חושב שהוא פשוט נידון לא להיות עם שילד. הוא החליט לחטוף את הבומבה. זה בסדר, אני מקבל את זה. כן, הוא אמר, די, חייתי מספיק. זה לא חיים זה. זה לא חיים, זה אפילו לא מוות, זה פשוט להיות גולגולת בוערת של הכנסת אינטליגנטית. אוקיי, אז הוא עשה את שלו, חזרנו לשיר. חזרנו לשיר. אני רק רציתי לשיר. רגע, מה הוא עשה עם ההייסט אקשן אז? הוא תקף רק פעמיים. לא, נכון. אז שוב. אוקיי. אוקיי. טוב, אז... וואו, זה הגלגול נזק מאוד לא שם. כן, אז שיר תתחיל לקרוא את רזיסטנס. כן, למה? שיר... כן, למה לא? שיר תשים הייסט על פרפרד סקול. היא תשים עליו הייסט? לא, היא לא תשים הייסט. נכון, היא לא תשים אקס כי יש לה הייסט. לא משנה. מי בעת משמעותם יבוא הגע לשטוף אותם. קיבלנו אלון כתום שוב. אלון כתום! ייי, אלון כתום! שיר תפגע שניים על פרפרד ואחד על קיצ'ן. יאללה, עכשיו זה מוזר. אוקיי. המילים האלה. הנה, הסתדר. שילד.
זה עדיין קריטי, כתוב לי. זה לא צריך להיות קריטי, אני אבטל את הקריטי. אה, לא, זה לא עשה נזק קריטי. אה, זה כן עשה נזק קריטי. זה כן. באמת? יש להם 17 ארמור עם שיל. יש להם יותר, אבל בסדר. 17 זה דבר שאני יודע, אירן. 18 ארמור, אני סתם זורק. 19 ארמור, אני רוצה לראות מה התגובה שלה. רגע. רגע. דבר ראשון, תפסיק לגלגל אחדים. אני לא יודע למה אני ממשיך לגלגל אחד בנזק. עכשיו תן לי רגע להדכן את השריון שלו. Because everything is stupid now. Everything is stupid, yeah! עכשיו תמשיך. אוקיי, ואמרתי שניים עליו, אחד על קיצ'ן, כי אמרתי כבר. זה שווה שילד. זה שווה שילד. גלגלתי יותר מאחד, גלגלתי שתיים הפעם. זה אכן מרשים. כל הכבוד. כולם למחוא כפיים. יש לי פלוס 11, זה נכון? יפה, אני אוהב את הסלואו קלאפ, קלאסי. אני צריך לוודא. כן, זה פלוס 11 בבית אמור להיות לי. טוב, בוא נגיד אז שהיא תעשה קוויקן ותפגע עכשיו את כל השלוש על פריפרד. כי היא לא ציפתה שזה כל כך יפספס ועם גלגולי נזק. She didn't expect him to be prepared. Be prepared. One. This lesson must be shared. Two. This lesson must be shared. וואו, חיית רבה, כפיר. יש להם 18 אייסי! בואי! כל הכבוד שלי. זה גדולים נמוכים בנסק. הצלחת לגלות את זה. טוב, ושיר, כמו שאמרנו, היא רואה שאין שום דבר עוין בחדר מאחור, ולכן מחליטה להתרחק מצקה, כי היא יודעת שזה הדבר הנכון לעשות. הפעם זה יגרור... לא, זה לא יגרור אותך, אין להם אלה. הם מוזמנים לנסות, לשיר לא אכפת. אגב, אלם, שמת לב שכשבתור שלי אני עברתי לכאן ולא חטפתי את הקוף אופורטוניטי, זה נקרא לפעול בחוכמה. אם אתה לא מזכיר לשם שהוא יכול לעשות את זה, הוא לא עושה את זה. לא, אני זכרתי שהם סופרייז, ולכן אין להם ריאקשן. פייר אינאף. למרות שעכשיו יש אמור להיות לכולם ריאקשנס, אבל פשוט הוא ישתמש בשילד. גם נכון. בכל מקרה, אין להם מיילי. היי! אוקיי, רגע אני אעזור שנייה לכאן כדי שאני יכול לראות אותו כי אין לי את הראייה שלו. למה שאתה ראייה שלו? אני לא יודע, you tell me, buddy boy. בכל מקרה הוא יתחיל לתת לו שתי סטירות עם הזנב. סטירה ראשונה. מחתיא. סטירה שנייה הוא גם מחתיא. איזה מחתיאן. אתה רוצה להקים פה אנטי מדיק פילד במקרה כדי לעזור למתקפות? וואו, זה היה נוראי. כן, אני אפיל את האנטי-מג'יק פילד, ואני אדאג שסוריאל פשוט לא יגיע. רגע, שניהם השתמשו בשילד, נכון? זה וגם זה. זה לא השתמש. זה לא. אתה תקפת את... זה, האמת, רגע. מה רדיוס של פיירבול? 20. פיט? אוקיי, 20, אז זה בסדר. אל תתערב אותו אליך. כן, כן, הוא בדיוק במרחק בסדר. אוקיי, אז הכל טוב. ואני אחזיר את הדמות שלי כרגע לפה שהיא הייתה. נכון, אני בכלל הייתה כאן, אז הייתי רק כדי להסתכל על דרך הרי עשו בכל מקרה. טוב. אני חושב שהם יכוונו דווקא על הפריקינג מלאך שיש פה. על הרצפה. נכון, הייתי צריך עוד 40 פיט ממנו. שלי. טוב, קודם נגלגל את הסייב. איי איי איי. אבל אחרי שנראה את הסייב, נחליט אם להוסיף רזיסטנס עם ריאקשן או לא. כן, אני חושב, די בטוח ששיר תטיל את הלחש היפה והנפלא. אבזורב אלמנטס. כמובן תוקף מישהו. כן. תמיד. אז אני אחזיר לעצמי 13 HP. כן. אופס. ראשון.
לכבד את הטמפלייט. שיר צריכה להטיל ריכוז, אבל ה-DC הוא 10, לא 12. עבר. זאת תנוע לכאן. זו גולגולת נשית? מה? זו גולגולת נשית? נשית? מרזות. זאת הבנוע. כן, גולגולת. גולגולת זה בלשון נקבה. לא, זו ספציפית, כאילו, היא שמה איפור וכאלה, היא נשית? לא, היא גולגולת. So she doesn't show her feminine side. לא יודע, אני מתייחס על גולגולת. זה לבדי שם סומן לעצמי. The move. Fire resistance למתקפה. בסדר. I think you can see where this is going. זה צריך להוריד כמה שיותר מהם בדקה. היי, הבאתם מלאך. הייתי צריך לזכור שאני צריך ללכת יותר רחוק, כי פיירבול זה 20 רדיוס, לא 20 קוטר. נכון. וקונצנטריישן. אוי ואבוי לי. איפה הקאונטר ספל שלך? אני לא יכול לעשות להם קאונטר ספל. אני לא יכול לעשות להם קאונטר ספל, וזה גם בזבוז, א' כל זה בזבוז לעשות להם. בסדר, נו, תמשיך אתה בהיגיון שלך. ואני לא יכול לעשות להם, כי זה inherent ability. האם יש להם קומפוננט כלשהו להטל איירון? No somatical material component. No somatical material, אבל האם יש ורבל לפיירבול? לפיירבול יש ורבל. אז אתה רואה את ה... אתה רואה שמתנים פיירבול. אלון, תסתכל על ה-special potion ששמתי לך באינבנטורי. אוקיי. אתה רואה אותו? שנייה, אני פותח, אני פותח. אלון, אל תיקח שיקוי מאנשים שאתה לא מכיר. נפתח אל אינבנטורי. כן, ספשייל. תוסיף לו שני צ'ארג'ז. יש לו 5 צ'ארג'ז. יש לו 0 מתוך 5. כן. תוסיף לו 2. אוקיי. ואז הבחורצ'יק הזה יעשה... אתה רוצה לעשות קאונטר ספל? לא. לא באמת צריך. אה, הוא תפס גם את סורי. נו. טוב, לפחות אנחנו יודעים ש... רגע, למה איבדת קונצנטריישן? שאלה מעולה. לא זרקתי אפילו. כן, לרגנר יש פה... למה קיבלת 13 נזק? כי הצלחת? הצלחת בהצלה. אבל יש לי גם פייר רזיסטנט. אז אתה בטוח שסימנת לך מה שצריך? כנראה לא סימן. תסמן ב... תסמן בדמג' או באטריביוט שלך, אתה צריך לסמן פשוט. אה, לא, זה לא שתאמר את זה בשבועה. אז כן, תוריד את זה לחצי, ושניכם קונצנטריישן צ'קס. כן. בסדר, אני מאמין ברגנר בזה שהוא יצליח, כי הוא לא מסוגל להיכשל. שור. רגנר חתם 13, אז כן, זה... אברוס פיילס. לא, רגע, לא, יש לו פלוס 5, הוא בלייצינגר. פלוס 5. אז למה? יש לי פלוס 6. יש לי קונסטיטושן פלוס אינטליג'נס. אז זה... כן, אוקיי, זה עבר. זה 10, זה עובד. אתה לא דאגת להגדיר את זה?
זה היה מוגדר קודם. זה מוזר, דברים שתשברו, אתם תקנו אותי ואנחנו נסתדר, זה אני לא אתכוון להשקיע בזה יותר מדי מאמץ. אנחנו נזכור את זה בינתיים. כן. אז שניכם עברתם, וסורי אחת תפסת נזק, וגם אתם חטפתם קצת נזק, והם צוחקים עליכם כאילו אתם לא יודע מה. אוקיי. אבל אני חושב שזה, שגולגולת צוחקת, זה סוג של המצב הטבעי שלהם. אברוס, אני בוחר בך. אוקיי. go 14 כן שילד sure זה לא זה, it doesn't hit AC שלהם עכשיו יותר מ הוא היה 18 פעם קודמת רגע מה 18 עם שילד אמור להיות אני פגעתי באחד שהיה לו שילד ו-18 גלגול ראשון היה 14, גלגול שני. זהו, הלכתי לבדוק, אבל הגלגול הראשון היה 7. וגם השני היה 7, לפי מה שאני רואה. לא, הוא מחק את ה-14 והתקן את זה ל-18 משום, אבל זה היה 14. אוקיי, זה בסדר, זה עשה... משום מחק את המתקפה. אני רואה אותה, זה מוזר, זה עשה נזק, וזה לא היה קריטי. אחלה, נמשיך. אוקיי. ו... אם אנחנו כבר לדבר הזה כאילו הם לא ממש תוקפים אלא עושים פיירבול אז זה לא באמת רלוונטי אז זה הגנר זה מאוד הרעורי אתה לא מתרחק יותר? כן, זה עדיף נתרחק מרגנר, ביי! סילפטר מ-40 מצטקע כשאתה מתרחק. כן, זה כזה פוינק פוינק, אול יורז! כאילו, זה קרוב מדי לצקע. שיט. כאן זה עדיין קרוב מדי בגדול. פה זה גם קרוב מדי, פה זה מספיק. אז פה אני אהיה, אז אני אהיה פה, בסדר? ואז אני אסיים את התור. רגנר, תתרחק ממני. אוקיי, הוא עשה World of Radiance, קרה... למה הוא עושה את הכל פעמיים? אוקיי, זה מוזר לי. וורין הצליח, אברוס תוסיף עוד צ'ארג' לשיקוי שלך. טוב, כמה להתרחק ממך עד הסוף? עד לכאן? כמה שאתה יכול, ותגיד לצקה לזוז גם. בוא נגיד את זה ככה, אם אתה יכול להגיע לפה, עלות השחר, זה יהיה מושלם. אתה יכול לשם או... משהו שיותר מ-40 מצקה ויותר 40 מהאברוס. טוב, אני יכול... כרגע אני יכול להגיע עד לכאן. עד לכאן. לא, זה כבר לתוך ה... לתוך המה. אני התחלת מכאן, זה כבר יותר מדי, זה לתוך האקשן שלך. אתה יכול להגיע לכאן. הבנתי, אה? או, אני לא טועה. פה זה גם סבבה, רק סוריאל יצטרך אין בעיה. הבאנו אותו כאן כדי שיהיה מיטשילד. אוקיי, הוא יעשה את זה בזמנו, אבל אני חושב שזה עדיין מתמקד במלאך שיש פה והחברה המעצבנת שלה. לך. למלאך. מה? DC 13, איזה יופי. כן, זה DC 13. They are not extremely strong, אבל הם פשוט בקבוצה, ולכן הם עושים 17 fucking fireballים בסיבוב. אתה יודע מה אומרים, תמשיך הכי חזק, ואז לאט לאט תגביר את הקצב. זה הכי מהיר, אבל נקבל. זה משהו שמעתי באלפים עתיקים אומרים. אלפים עתיקים? אלפים עתיקים. סטאר אלף. אני חשבתי שאומרים את זה רק אלפים... אלפים עסקים. הגולגולת הזאת תזוז לכאן. אברוס עושה משהו?
attack of opportunity. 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 והיא לא הותקפה על ידי עם הבומינג בלייד, ולכן... ולכן, למה לא? רגע, אני יכול לעשות זה, אז אני אעשה בומינג בלייד. אם יש לך וורקאסטר, אתה יכול. וורקאסטר. אז אתה יכול לעשות בומינג בלייד כתקף אופורטוניטי, כן. אז למה את הריכוז לא הטלת ביתרון אם אתה וורקאסטר? אלף כל אתה צודק. רגע, למה אני רואה שניים? לחצתי פעם אחת ו... לא יודע. קח את הראשון. אני מאמין שהוא צריך לזרוק את הקונצנטריישן ביתרון בכל מקרה בגלל שהוא רוקד. אני לא בטוח שזה מביא לו יתרון, תוך סך אפילו פלוס 5. אני... אני יכול לבדוק. צריך לבדוק. לא, זה אדבנטג' אקרובטיקס. אז מחתי, וזה זז לכאן, ואז עושה פייר ריי. אני לא רואה את התוצאה, איפה אני רואה את התוצאה? לא יודע, זה אמור להגיד לך, זה 24. 24, אז כן, אני אטיל שילד. אין לך 24, כאילו 24 AC במצב הרגיל? אם כשאתה רוצה? לא, יש לו 21. רגע, לא, לא התחלתי לרקוד. לא התחלת לרקוד, אז אתה לא מקבל את הפלוס 5 לנזק שעשית מקודם. לא, זהו כן, זה חלק, זה פיצ'ר של המקצוע. זה לא... זה לא... לא רשתו פיצ'ר שאתה מתחיל לרקוד. לא, הסונג אוף ויקטורי... וואל יור, נכון. ווין בלייד סונג אקטיב. טעות שלי. כן. וגם הבונוס לריכוז הוא רק כשאתה רוקד. זה כן. אחרי שאתה רקעת בתחילת הקרב. אני בלבלתי לגמרי. וואל בלייד סונג איז אקטיב, נכון, אז... חשבתי שהתחלת את הקרב בריקודים עם היחד עם ההייס. כן, אז גם ההייס צריך ללכת. אוקיי. אין, לא, תגלגל שוב ריכוז לדעת אם הוא הולך או לא, כי אתה כן וורקאסטר. זהו, יש לך יתרון עדיין. תשכח מזה, בואו נמשיך. תזכור את זה פעם הבאה. דבר ראשון, לטזקה יש רג'וונשן. לא, אני הסתכלתי על משהו לא נכון. שכחו מה שאמרתי. טסקה יש את רקורד סף רגנרוק. למה הוא לא עשה ריצ'ארג'? זה היה צריך להיות לו ריצ'ארג' הזה. תודה. אבל הדבר הזה זה אקשן. אז נצל את האקשן שלו לקבלאם. לבבלאם, שהוא מחטיא. כן, 14 עם שילד, הוא נשאר פרוטקטד. יש לו עוד התקפה אבל. יש לו עוד שתי התקפות. עוד מייס. קבלאם. השלישית כאילו תקפת לחינם על אותו מטרה? זה בטעות. אחרי שהוא מת? אוקיי. זה לא משנה איזה מטרות תקף, הוא היה מחטיא. אז הוא מרחף הצידה וכזה אומר שיר Go, I got this. ומרביץ לזה שוב, ומחטיא. אבל מנצל עוד שילד שלו. Are you sure you got it? I got it. אוקיי, if you say so. אוקיי, אברוס, תוסיף עוד צ'ארג'. אוקיי. בגלל שהוא אמר שיש לו... זה עכשיו 5, נכון? לא, 4. אוקיי. טוב, נראה לי כבר שמת על הבחור הזה שילד, אז אני כבר אתקוף אותו. בום. ו-10 פיט אחורה. קבלום! אוקיי, that's officially critical and dead. למה... כי מחקת מישהו מהתור הזה, מביא לי שוב עוד פעם, אתה יודע, התור שלך עוד רגע. כן, זה קצת מציק שהוא עושה את זה ככה. כן, נעשה קוויקן, ובגלל שהוא צקע אמר שזה שלו, אז... פצ'ום! האם הוא רוצה להשתמש בשילד? למרות שזה לא עוזר לו. סבבה. כן, אבל זה לא קריטי. כן, תגיד לי אחרי שאני יכול לתקוף שוב. רגע. זה לא היה קריטי בכל מקרה. אני יודע, אבל ככה אנחנו מותחים את זה. שוט. יופי. בום. פאף. אאו. רגנר, סיים אותו. הוא כמעט מת. שיר, בגלל שאלם שכח לרדת מסרגל. רגע, זה לא... אין לך עוד יריה אחת?
3 עשיתי עליו, לא? 1 שילד, 2 14, שלישית 31. 3. לא עשית שילד. אאו, אוקיי. ואז שיר הולכת 5, 10, היא לא רואה שום אויב נוסף, אבל יודעת שיש לה פול קאבר מפיירבול שיפגע בצקה, בצקה. גלגל אינטליג'נס. לא, גלגל ארקנה. אני יודע, ארקנה? כן. 15. You know fireballs go around corners. כן, טוב. עכשיו זה לא יפגע בה. ואני אוריד מעצמי, אני אעשה enter ואני אוריד מעצמי את ה-fire resistance, והיא אומרת צקה, סומך את עדיך. שלום. האור המיוט שלך דולק. אני פועל, אתה לא שם לב. Just saying, עכשיו השיקוי שלך אמור להיות מלא. עכשיו השיקוי שלי. אז מי שיסתכל לכיוון אברוס, אולי רגע שם לב לזה, השיקוי שנמצא לו בחגורה, לאט לאט ככה התמלא, התמלא, ואז במכה הזאת הוא מתמלא עד הסוף ומתחיל לזרוח. השיקוי היה נלחמה נגד צבא, מה זה הדבר הזה? זה היה תורו. אוקיי, נגמרו הפיירבולס. אה, מן. הגיע הזמן לפליימינג ספיר. רן, שים אותה בספייס ולא בין שני ספייסים, כמו שאמור להיות. זהו, כי זה בעיקרון לא עקרונית עליו, אבל אני צריך לשים את זה שם כדי שזה יפעיל את האפקט. כן, זה התור שלה. 5 בנזק, וואו. אלון, מצאנו מישהו שמגלגל נזק אש פחות טוב ממך. יש! מי מהם, רגע. אם גם תסתכל על הפיירבולים שלהם, הם גם לא היו משהו. נכון. אני מתחיל להשיב ערן. ערן פשוט דואג שפיירבולים מגלגלים גרוע. כן, כן, יש לערן משהו נגד פיירבול. כן. אני גם לי יש משהו נגד, זה לחש משעמם. כזה שאם פיירבול, רול לואו. כן, אז מהנוגות הזאת אתם רואים מהעיניים שלה שינג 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 וחצי כוח נכנסים בתזגה. אחלה. טוב, אז אני קודם כל יתחיל לרקוד, כי זה חשוב. עכשיו אתה נזכר, יש 3 גולגולות שנשארו. 3. שלא יפציצו אותי עכשיו. עכשיו פיירבול. כן. אחלה. זה אחד. 2, אני הולך לגולגולת הזאת, אומר לה שלום שלום. עם הגב, תפנה עליה כמו שצריך. תפנה עליה עם החרב שלי לפנים שלה. Sixteen misses. החיים זה badly misses. 20 פוגע. יפ, טוב. וזהו. רגע, אני אחזור לפה. עכשיו זהו. עכשיו רגע. פשוט שחר לא נדבר, אז צריך להפיג את השקט. אאו! Concentration failed! איך concentration failed אצל רגלר? לא, הגולגולת. הגולגולת. אוקיי, סבבה. זה היה סייקרד פליים, חשבתי שזה היה ספירט של רוקן.
אוקיי, הגולגולת הזאת תזוז לפה, תסתכל על דינוזאור, תעשה פייר! איזה ריאקשן יש לו? יש לו שילד, שילד יעזור לו. אז ה-AC שלו עכשיו 20. פייר! מיסס. מייס. מייס אגן. ואז... מייס אגן. ואז הוא יזוז לכאן. ולופס. And mace again. Oh, easy. Easy life, guys. Oh, יודע מה הבנתי? חס, אני יכול לזמן צוריאל פעמיים אם אני אשתמש בקסם רמה 7 בשביל לעשות את זה עוד פעם. נכון. אתה יכול, כן. שיר נע 20 פיט לפה. שיר שואלת, יש מישהו חוץ ממנו? לא. מישהו? לא? לא, רגע, הקונג'ר סלסיה שלך הוא בדרגה 7. נכון. אז איך אתה עושה את זה פעמים? רגע. חשבתי שלזמן אותו זה הרמה 6. בוא נסתכל, אולי אתה צודק. נכון, אתה צודק, אי אפשר לזמן את הפעמיים. 21 פוגע, אבל לא קריטי. לכמה רגעים. תגיד לי מתי סיימת לסדר את הדברים. רוצה שיהיה כאן חפצים כמו בבולדרס גייט שמחזירים לך ספל סלוטס? מה? חצים שמחזירים לך ספל סלוטס? חפצים, לא חצים. אוקיי. ושיר תתקרב עוד קצת, ואני מניח שסיימת את הקרב, אז אתה תגיד לי. כן, אני צריך ללחוץ על הצירוף... צירוף מקשים הנכון. אוקיי. אבל אנחנו רוצים להישאר באינישטיב כדי שלא תרמה עם הזמן כמו שאתה תמיד מרמה ערן. אוקיי, אתם רוצים לעשות את זה. תסתכל לזור לנקודה שהייתי בה. זהו, אני לא רואה פה משהו שמצריך כרגע מעקב על הזמן, אולי הבלייד סאונד. אני לא יודע, אני מפחד ללכת במסדרון, פתאום תעבור רבע שעה. סוריאל, הלכתם במסדרון, עבר רבע שעה. לא, אבל אתם עומדים ומדברים. אנחנו נזכור את זה לנצח, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. אוקיי, בסדר, מה אתם עושים? רגע. שנייה, אני רק צריך לחזור לקובייה כאן, כי כאן הייתי לפני שבסוף הקרב, אירן. אז טיפלתם בכל הגולגלות שברגע שאתם פצלחתם אותן, אז פשוט... קצת שברי גולגולת על הרצפה, אבל לפחות האש כבתה. פה יש עוד ציורים כמו אלו שראיתם במסדרון, ועל הקיר הדרומי יש מגן שנראה כאילו עשוי מזהב, משובץ אבני חן, תלוי בין הציורים. Oh damn, is it magical? Nobody knows. האם העיניים של מישהו שיש לו עיניים מיוחדות מזהות משהו? אתם רואים שגם חרוטות עליו כל מיני רונות. האם לסוריאל שיש לו ראייה שרואה את הכל אומר לנו משהו על החדר או על המגן? אין לו ראייה שרואה את הכל, הוא כן יכול להטיל דיטקט מג'יק. אבל יש לו טרוסייט, אגן! טרוסייט לא. יש לו דיטקט מג'יק, הוא יטיל את זה, אבל כבר לא. אז שוב, מה השאלה? Is it magical, או האם יש משהו אחר בחדר הזה שהוא קסום? אז אתה רואה אותו? אתה רואה אותו חושב על זה רגע? ואז כזה, אין אשר זרוחות בלבן. כן, יש לזה הילה של נקרומנציה. יש לה מגן הילה של נקרומנציה? כן. נקרומנציה. אוקיי, בואו ניקח את זה ואני אטיל עליו אידנטיפיי יותר מאוחר. אתה תמיד יכול להטיל במשך דקה, זה לא ישבור את הזה של סוריאל. לא, אתה לא יכול, רק אבורוס יכול להטיל. רק אני יכול להטיל. רק אבורוס יכול. נתת לי דקה להטיל לאידנטיפיי? כן, דבר כזה שווה לי... כן, שווה להשתמש בדבר כזה בספל סלוט. אני אשתמש בספל סלוט. אז אתה... אתה לא עושה את זה בדקה? בדקה זה ספל סלוט. דקה... 11 דקות זה ריטואל. אז אתה לוקח את המגן.
כן. גרגל, wisdom saving throw. Oh no, he's not very wise. לא, זה בסדר, יש לו proficiency כי הוא wizard. אני די בטוח שיש לו proficiency כי הוא wizard. אז עם אותו אפקט כזה של שאיבה, אתם רואים את הדבר כזה בא לתפוס את המגן, רק מחזיק אותו, ולרגע אני חושב שהפנים שלו כזה, ונשאב לתוך המגן. Oh no, עברות, לא! אוקיי, האם אני באותו ממד, ערן? He's gone, שיר. מה זאת אומרת אם אתה באותו ממד? אני רחוקה, אני לא יכולה לראות. שהם נמצאים. האם שהשתגרתי במקום או השתגרתי במקום? או שואל את זה בשביל הקשר הטלפטי. הוא יכול לדבר איתנו טלפטית? כן, לא. אוקיי. אני מסתכל על המגן הזה, הוא אומר לי משהו? כאילו, אני יכול לגלגל על זה משהו? ריליג'ן, ארקנה? גלגל ארקנה. Maybe I will. אתה יכול להזיז את שיר רק לכיוון שלהם, ערן? כן. מינוס אחד, 18, ערן. 18? כן. Is the target number you needed to hit? No way! אז רגנר... לא, זה מלאך. רגנר מגיע להסתכל... למה לא בדק? למה... היינו צריכים לזרוק את זה קודם, לפני שנגענו בזה. רגנר מגיע להסתכל על המגן, ואתה מסוגל לקרוא את הרונות, ואתה מבין שהמגן הזה הוא מלכודת. האפקט שיש עליו לוחד בפנים את כל מישהו שנוגע בו. אוקיי. האם זה נותן לי גם לדעת איך משחררים את הבן אדם? אתה משחרר את הבן אדם שבפנים על ידי זה שאתה נוגע במגן בעצמך ושם את עצמך בפנים. אוקיי, אבל האם יש דרך אחרת? כמו remove cares או dispel magic או dispel magic. לא ממה שאתה רואה פה. שיר תנסה לעשות dispel magic בכל מקרה. גלגל ability check. או דבר, הייתי מטיל עליך guidance אבל אני מתרכז ב... לא נורא. אתה יכול, סוריאל יכול להטיל גיידנס אולי לפעם הבאה? סוריאל... די בטוח שאין. אני חושב להשתמש בסורסרי פוינט כדי לשדרג את הנכד. לא, אין לו גיידנס. יש לו בלס. למלאך אין לו גיידנס גם? למלאך אין גיידנס? לא, למלאך אין גיידנס. למלאך אין גיידנס? בולשיט. אני קורא, I call בולשיט. אתה קורא בולשיט למלאך שעזר לנו בקרב? I call bullshit למלאך שאין לו גיידן. אברוס, מה עובר לך בראש כרגע? איך אני יוצא מפה עכשיו? זהו, כשאתם מתקרבים אתם רואים שהמגן עשוי מזהב, אבל למרות שיש פה יחסית מעט אור, יש את ההשתקפות של אברוס במגן, נראה כאילו הוא עומד בצד השני של ההשתקפות ומחזיק את המגן. אני עוזב רגע את המגן, אני יכול? לא, you are in a senseless void. כן, שיר תנסה שוב להטיל דיסטרס. אבל אתה מודע לעצמך. רגע, לפני ששיר עושה את זה. אמרת שאם מישהו אחר נוגע במגן, הוא מחליף את מי שקלו בפנים. כן. האם זה חייב להיות humanoid? לא נראה לך. אתה שוקל להשתמש בסוריאל? לא, למה סוריאל? תחליפו את החיה. תחליפו את החיה, תחציאו אותה. היי, אתה אינקפסיטייטד. לא אמרתי אבל לא חושב שקיבלתי תשובה לשאלה, מה עובר לאברוס בראש? איך אני יוצא מפה? מתחיל לחשוב איך לצאת מפה. גלגל קריזמה סייב. מזל שאברוס כל כך קריזמטי. או, דאם, הוא באמת קריזמטי. אז אתם כזה יושבים שם וחושבים כזה מה, נשים את סוריה בפנים? איך אנחנו עושים את זה? כשאברוס כזה התמונה במגן מתנדפת ושברים שנייה אחרי זה אברוס פשוט נופל פחות או יותר כאילו זרקו אותו מתוך המגן בדיוק מספיק כוח כדי ליפול החוצה על הרצפה לידכם. או הנה אתה. טוב, אז שנמשיך בדרכנו? טוב, נמשיך בדרכנו.
מקווה שלא בזבזנו יותר מדי משאבים על השטויות האלה. שימו לב, אנחנו במשרד של ליץ', אל תיגעו פה בשום דבר! למה אני צריך להזכיר לנו את זה? אבל כן רגנר יכול לדעת שהחומר הוא אכן זהב אמיתי, האבנים, אבנים אמיתיות, רק החומרים שהם אינו עשוי מגיימן הזה שווים המון כסף, ואם אתה יכול למצוא מישהו שצא אותו איך שהוא, הוא ישווה אפילו יותר. ואם אני יכול... מה? אם אתה יכול למצוא מישהו שרוצה אותו כמו שהוא, לא רק כחלקים וחומרים, הוא שווה יותר. טוב, שנייה רגע. האם המג'יק הנד יכול להרים את המגן הזה? אתה הולך לנסות? אני שואל את שיר אם היא יכולה. כן, שיר שולחת את המייג'נד, את הצללית של המייג'נד שלה לנסות להרים משהו. כמה שוקל מגן ממוצע? נראה לי יותר ממה שמייג'ן יכול להרים. בוא נפתח את האינבנטורי של שיר. לא. שילד שש ליברה. זה גם לא מגן ממוצע. כמה מייג'ן יכול להרים? בוא נשלח מייג'ן. אני חושב שעשר. כן. אתה יודע מה? אפילו אם זה עשר, אני צריך רק שהיא תפיל את זה, אני לא צריך שהיא תוריד את זה. המשקל הממוצע זה שש. אני חושב שלמען האמת, לא, זהב כנראה קצת יותר כבד, אבל אני לא חושב שמספיק בשביל להפיר על זה, אז המיישן של שיר, קליק, ושלף את זה ומרים על זה וכזה, מה לעשות עם זה עכשיו? יופי, okay. אני לוקח שמחה, אני שם את זה, שימו את זה על השמחה, סוגר את השמחה עליה, קושר... לא, אברוס, אני אמשיך לנה, אני אציג את זה במיישן שלי, וכשנמצא אויבים, אני אפיל את זה עליהם. ומיישן, פשוט חוף את המיישן לתוכם עם זה. אוקיי. Okay. תצטרכי אבל קודם להטיל את המייג'נט. כן, תצטרכי להמשיך להתרכז. זה מחזיק מספיק זמן. זה לא להתרכז, זה לא קונצנטריישן. אוקיי, אז סתם פשוט... כן, זה כל דקה היא צריכה להחזיר. כל דקה היא תטיל את זה. טוב, יאללה, בואו נזוז. תיזהרי לא להפיל. טרן בייסט טאסק, פליז. רגע, זה ירד, מה זה יהיה? ושוב התנתקתי, תנו לזה רגע. שיש כאלה חיבורים, okay. כאלה חיבורים בכל... להפעיל, yes. להפעיל אינישטיב? לא, לא, כל מה שבא לך. אבל תתחיל את עצמך, תתחיל לרפא את עצמך, כן. כן, אני... מלאך רפא לעצמך. אני חושב שאני גם מתחילתי לא לתמיך את קיור וונס. אל תשכח שגם היו איזה שניים שלוש קורות שאברוס היה בזה. כן, אפשר להתחיל לזרוק חלק מהשיש. לא, היא כבר שסוריידת היא לכשי ריפוי, לא אתה. כן, כן, האמת זה יותר טוב. כן, אל תשכח שלצצקה יש עוד איזה שניים שלוש תורות לנסות לחדש את זה, אחרי סוף הקרב. נכון, הוא יכול לרפא אותנו בחינם כל הזמן. הוא יכול לעשות שוב לעשות ריצ'ארד בשניים שלוש תורות האלה, אז... כן, מה אתם עושים? טוב, ממשיכים להתקדם, אני אתן לסוריאל לרפא אותי, כי למה לא? אוקיי, כל פעם שאני, אני אשתדל לשים לב לזה, כל פעם שאני לוחץ על ההילינג טאץ שלו, עבר טוב. אוקיי. יאללה. בסדר. אני מחכה פה מול הדלת. אני לא מצליח להתחבר למשחק. למה אתה? למה אתה לא מצליח? עכשיו מצליח. יש. לא יודע, זה לא נתן לי, זה פשוט אמר כאילו אלון מחובר, אבל אלון לא מחובר. אתה לא מחובר? הצל שלך כן. אל תשכח שטצקה יכול שוב לחזור לגודלו המרהיב. כן, וגם רק תזכור שההילינג טאץ שלו זה משהו שהוא פשוט עושה כל כמה זמן וסוריאל מוציא לחשים. בסדר, אבל סוריאל נשאר פה שעה, צסקה נשאר. נקודה. טוב, שירת מוכנה? כן. לא, שתיים, אחת. הנה, ראית? עכשיו למדתי לא ללחוץ. אני אניח שאני איתם. יפה. כן, שמתי אותך איתם. שיר, אני רואה עוד לא הדליקה את הג'ם שלה בחזרה. הוא היה אמור להיות הלוק. אוקיי, אז החדר הזה הוא יחסית רחב, הגובה שלו 20 פיט. אתם יכולים לראות את הקצה של המדפים, שולחנות, שנראים שולחנות עבודה, פשוט הרבה
זבל של מתכת ופשוט סקראפס ופרגים וכל מיני דברים שהם באמצע העבודה, ובמרכז החדר יש עכביש גדול, עקרב גדול ממתכת שכבר ראיתם בעבר, רק שזה לא נראה כאילו זוהר או מנצנץ או מה שלא חשמל עושה. איפה ראינו עכביש בעבר? איפה ראינו עקרב מתכת בעבר? אני אגיד לך בדיוק איפה הוא לתחום הזה. אנחנו ראינו אותו בקומה של טרובירנד, איפה שסם מגיע ממנו. סם, זה השם. קומה של טרובירנד יחד עם סם. בקומה 13. הוא נראה כאילו העיניים שלו זוהרות, הוא נראה כאילו הוא פעיל? לא, זה מה שהוא אמר, זה לא פעיל. אוקיי, אני אתחיל להתקרב יותר. אני אבחן אותו מהר. אני אראה אם יש איזשהו מקום להכניס ג'ם מסוים ואין אותו, אתה יודע, אני אתחיל לעשות לו בדיקה מהירה, אתה מיתן וכאלה, אתה יודע, שקים תחת למנוע. אמרנו, אתה טינקרר? לא, אבל יש לי סמיטולס. לא, אבל הוא פירה כאלה כבר. אז גלגל סמיטולס בחיסרון. אה, נהדר. הוא לא מקבל איזה אפגריד מזה שהוא פירה כאלה בעבר? לא כאן. ומה? כן, כן, אז גלגל נקי. יש. אוקיי, אז זה למה אתה תמיד מזכיר לשם. כן, אתה יודע, אני לא אוהב לריב. רגע, חשבתי שהוא גלגל 5, ואז אני רואה שזה צקע. לא, אני עדיין לא גלגלתי. מחפש את האינבנטורי. כן, תגיד, כמה הוא מגלגל הילינג טאץ' שלו, מעניין אותי. אוקיי, סמיטלס. או, דאם. אתה רואה שהוא לא מורכב לחלוטין, יש, הוא בהחלט נראה כאילו הוא באמצע עבודה, קרוב לסיום, אבל עדיין לא שלם. הבנתי. חוץ מזה, זה אתה לא מבין. סורי, משהו קסום פה? לא. רגע, נקסט. זה, אני צריך מצביע עם הראש שלו על הקרב. זה לא אמור להיות קסום? זה כן. כן, אז אמור, אבל זה לא. אוקיי, שיר, 3, 2, 1. אוקיי. הנה, פה אלה קסומים. פה אתם רואים 4 כאלו, אלו בהחלט נראים פעילים, אתם רואים את החשמל זורם בתוך הגוף שלהם, אפשר לראות קצת דרך האקסוסקלטן. יש... בעיקר לאורך הזנב שלהם, כזה, דברים, כזה ארק כזה, ורואים את כאילו עוקץ שלהם, חשמל עובר שם. אלה הכבישים נראים. כי זה הדגם שהיה לי. הבנו. אבל הם עומדים שם, אפילו כשפתחתם את הדלת. הם לא עושים כלום. טוב. כן, אני מזכיר מה עם הרעיון הזה. אם הרעיון לסגור את הדלת. כן, עכשיו, אני די בטוחה שאם נמשיך פה באזור, בוא נמשיך פה למטה, או שאתם רוצים, או שאתה רוצה ללכת לחלק העליון שראינו עוד מסדרון בו, רגנר. מה תימור הדמצא יש לעשות? איפה עוד מסדרון? יש למעלה, בחדר של השרביטים, יש מסדרון שממשיך ממנו. אוקיי, מכיוון שלפחות שיר הייתה שם, אז אתם יודעים ש... למה לא פשוט... נראה לכם. נכון, ראיתי שם שעוד מסדרון. גמרתי את זה. פה יש גם דלת אחת כאן, ויש פה מסדרון שממשיך עם עוד שתי יציאות. ולמעלה, חוץ מהחדר של המתים, ראיתם עוד דלת. ברמה העקרונית אפשר לרדת כאן גם למטה, כי עדיין זה נחשב יותר צפונה מאיפה שהיינו. אוקיי, okay, אז בוא נמשיך פה, אם זה מה שמורדין אומר, נמשיך מהקד. אוקיי, אז מוכנה? כן, 3, 2, 1. רגע, אתה בוא לפה. אתה בוא לפה. Get over here. ותן לי עוד גלגול הזה, just in case. ייי, heal yourself. זה נשמע לרגע כמו משהו מרושע. טוב, בוודאי לא מלא. החדר הזה,
אתם רואים שער שנראה כאילו בנוי מלא בדיוק לבנים סטנדרטיות כמו שאולי ראיתם, לא סטנדינג סטונס כמו קודם, אלא יש כאילו כמה אבנים כאילו בסוג של צורה לא פולי של קשת מחזיקות את זה, על כל אחת מהן מצוירות כמה רונות, אבל לא זוהרות, לא מציגות שום דבר. סוריאל, אני שואל, זה קסום? לא. מישהו יכול לקרוא מה כתוב שם? מאחורי, על הקיר מאחורה, יש תבליט של מה שנראה כמו גמד משוריין עם גרזן גדול נלחם בגמד, בענק גבעות, על גבי איזשהו גשר, פשוט גשר נראה כאילו פרוס בין שני מקומות, לא ברור בדיוק איפה. מישהו יכול לקרוא גמד? זהו, אני בדיוק חושב. יש לך איזה משהו ספציפית על גמדים, או שאתה רוצה פשוט לגלגל היסטוריה? הוא ארכיאולוג, לא? הוא ארכיאולוג. אני ארכיאולוג, ארכי נבל וארכי נשוף. גלגל היסטוריה ביתרון. זה כמו להיות סמונגר, זה או מלחמה או פחד או דגים. אוקיי, היסטורי ביתרון. באמת זה היה יתרון? זה היה יתרון. וואו, 4-4. משהו בתמונה הזאת נראה לך מוכר, אתה בטוח שאמרו את זה מתישהו, אבל כנראה שלא הקשבת בשיעור היסטוריה. בליימי! זה על קצה הגולגולת שלי. סיור הזה, אבל לא מצליח להבין. אולי מורדין יכול לעזור לך לזכור, הוא אל גמדין. אני, שיר, לפעמים אני מתייעץ איתו, אבל רואה שזה טקס ולוקח זמן ו... לרוב זה שאלות של כן ולא, הלחש עצמו מאוד מוגבל מעצם היותו, כן. אתה יכול לקרוא את הרונות של השער? גם פה אפשר לראות את הרונות של השער, לפחות על כל אבן, כמה, אבל הן כבויות ושרוטות וגם מישהו יתעלל בשער הזה. הבנתי. מישהו מצליח לקרוא אבל מה כתוב? הרונות זה רונות קסם? כאילו, או שזה רונות של כתב? זה רונות של קסם. זה רונות קסם. אני יכול לעשות את זה, בוא נראה משהו, כאילו. גלגל ארקנה, בוא נראה מה אתה מבין. זה לא בדיוק. זה לא בדיוק, אבל... זה מזכיר לך טלפורטיישן סרקל? ספציפית סוג של מישהו חתם לתוך השער הזה קשר מסוים לשער מסוים אחר, אבל למישהו השחית את המאגב. זה נראה כמו פרוטוטייפ קדום. אז well, let's continue, shall we? אנחנו מבזבזים אור ממד, אני מניח. אנחנו רוצים ללכת למעלה. אני חושב שאתה רוצית למעלה לבדוק? אני שואל אתכם. אנחנו פשוט יותר קרובים לכאן, אז אני כבר מעדיף לו מה שאנחנו יותר קרובים. יאללה. אוקיי, אז אני אשים את טסקר. צעד אחורה. ואני איך שסוריאל יקטן? זה צעד אחורה. סוריאל will squeeze. רגע, אתה לא חושב שסוריאל במצב הרגיל שלו, אם יהיו אויבים חזקים, הוא יותר מוגן ככה? האיזה שלו הרבה יותר גבוה במצב הרגיל, כאילו, ממש... אבל ככה הוא עושה יותר נזק והוא מעלים את האויבים יותר מהר. אתה מחליט. חוץ מזה, את קצת מטה גיימינג, שיר, כי לא אמרת את זה לפני שנכנסנו לדלת הקודמת. כן, אבל עכשיו מסדרון קטן, אז יש לו שיר תירוץ. איי-סי. יש לו תירוץ לנסות לשכנע את רגנר. שטויות, שיר, הוא יהיה בסדר, את דואגת יותר מדי, הכל עליי. בסדר, אני מעדיפה שהוא יחזק אותנו האמת, אבל טוב. את דואגת יותר מדי, כל עליי. אוקיי. כל עליי, אני לא יכול, את לא רואה שיש כוח בלתי נראה שעוצר אותי שיר. אז אתם פותחים את הדלת, אני פשוט רוצה לעשות את זה. אני לא יכול, אני מנסה. דרמה? דרמה. מתח. דרמה. הנה, בוא נשחק אבניה או מספריים. אתם פותחים את הדלת. מבין השניים. בחדר הזה... אנחנו לא אמורים לדעת שזה הוא, נכון? לא, אתם יודעים שזה הוא. שזה טרוברן?
אי אפשר לטעות, ראיתם כל מיני תמונות שלו, הוא נראה כמו גולם מתכת, בגובה של 2.5 כמעט 3 מטר. אז שיר קצק את אי טרוברנד. הוא 3 וקצת מטר, עומד שם, ובדיוק כזה, אתם רואים את נכנסים, כשהוא מחזיק משהו שנראה כמו כדור של שחור שמיים ואיכשהו קשת מתערבלת בפנים, והוא פשוט, ואז הוא פותח את היד שלו, ו... נו, אני צריך שתפעיל את זה. תפעיל את זה. זה שטויות, חברים, אין סיכוי שזה אור באופן האנליישן או משהו כזה. אז כזה, ואז כזה פומפ, וכזה מגן נפרס סביבו, מסתכל עליכם. הגיע הזמן. מה שלומך, שיר קצק בהם, היי, טרוברנד, ישר. בכל שמח. All players, show players. אז כן, זה ההנדאוט. אתם, כן, החדר הזה חוץ מזה pretty unremarkable, חוץ מזה שיש עמוד מאחוריו, עמוד מתכת. ואתם רואים גם אחד בפינה. כן, הפרצוף שלו, הראש שלו נראה כמו גולגולת ממתכת. ונראה שהוא שמח לראות אתכם. שיר גם מאוד שמחה לראות אותו. היא מראה שהיא שמחה, לא מסתירה, זה היצור של סם. נכון. זה למה שיר כל כך שמחה, היא באה לסוף לדבר איתו. אבל המשחק פה, אז אי אפשר. אתם רוצים לעשות את זה עכשיו, או שאתם רוצים לעשות את זה בשבוע הבא? אני בעד עכשיו, כי התחלנו מאוחר. אוקיי. כן. אוי, let's go. שיר קופץ, היי, טרובר, היא כבר צעקה, היי, טרובר, שפתחנו את הדלת. אני לא, המשחק עדיין פה. אז בואו נראה מה יקרה. ערן, באמת, שמעת את הבטל מיוזיק הרגע? כן. איי, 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 איי. יש לה זמן לנסות לדבר. הוא הטיל Global Invulnerability, אתם מבינים לאן הוא הולך. בסדר, אני שמח שאני גלגלתי מספר גבוה באינישיטיב סוף סוף. בגי. ייי. כולנו לפניו, זה לא טוב. כולכם לפניו. האמת זה טוב במובן מסוים. The game is still paused. No, it's not. אוקיי, אז שיר ראשונה. רובי! ושיר נכנסת, תזכיר, גלובין פורנוביליטי זה זה שהופך אותך לאימיון או זה שלא חוסם לחשים מתחת לרמה 4? גלגל ארקנה. כן, יותר שהיא שואלת את זה במוח, אבל אני אגלגל בכל מקרה. יותר זה שזה תמיד שאלה לכיוון אברוס. ששיר שואלת כאלה דברים. כן, זה חוסם לחשים נמוכים. סבבה. אז שיר פשוט שואלת אותו, היי, טרוברנד! לא, מה שלומך? פגשנו את סם, איך אתה? מה התשובה הדבר הזה? We are friends of Sam, איך אתה? אנחנו חברים של Sam. אוקיי, מצוין. אז את אומרת לא, אתם חברים של Sam, את כזה. ואתם בחיים פה? אני אטפל בזה. כן. טוב, אז אני מניח שהיא מבינה שהוא לא שמח על זה, אז יאללה. סתם שאלה, חבר'ה, שאלה, אני אזרוק משהו פה לקרב. למה שלא נסגור את הדלת ונחכה דקה שיסתיים הגלובל אינבולנרביליטי? הוא לא יכול להזיז את זה. לא, לא, זה... לא, גלובל אינבולנרביליטי זה לא סביבו? זה סביבו, אבל זה... הוא לא יכול לפתוח את הדלת? אתה נראה לך שיצאו... אתה נראה לך שהתלמיד של הריסטר אין לו דיספל מג'יק? או לא? אבל אפשר אבל לברוח, אתה יודעו. כן, אבל הוא כנראה... לא לברוח, אבל תקשור דקה. אבל עכשיו הוא אמר לנו שהוא יטפל בסם, אנחנו צריכים לטפל בו לפני שהוא יגיע לסם. רגע, Globe of Invulnerability זה פשוט סביבו כל הזמן? כן. או שזה באזור שהוא הטיל אותו? כן, כן, זה סביבו, סביבו כל הזמן. זה קונצנטריישן. כתוב פה אימובייל, כן, זה קונצנטריישן. זה אימובייל הלחש. כן. אוקיי, אז הוא לא יכול להזיז את זה, אז הוא יישאר כנראה במקום. כן, אז אם נסגור את הדלת ונלך, פשוט אנחנו יכולים לחזור עוד דקה אחרי שהוא סיים עם הלחש הזה. מצד שני זה חוסם לחשים נמוכים. כן, אבל שנייה, שיר תגיד לו
זה לא יפה לאיים על סם, ותתי לחש רמה 5. קוויקן. זה קוויקן. אילם, זה level spell, 5 level spell or lower. אנחנו נראה, כי אני זכרתי 4, אתה אומר לי עכשיו שזה 5? כן, זה 5. כן. זה 5, זה לא תתי לי אם הוא אומר לי שזה 5. אתה יכול לקחת את זה בחזרה, הגלגול ארקנה שלך היה סבבה, זה חוסם לך שהיא מדרגה 5 ומטה. אוקיי, אז סבבה, אז כן, אז שיר תעשה... לא רק זה, גם אם לוקחים לך שהיא מדרגה 5 ומטה, מטילים אותו בספסות גבוה יותר, הוא עדיין לא עובר. לא, זה מגוחך. אפקאסטינג אמור לומר שזה לחש ברמה שעשית לו אפקאסטינג בגדול. ככה אפקאסטינג פועל. לא נכנסים לזה עכשיו. בסדר, שיר עושה דש ו... אבל כן, זה מה שכתוב על הלחש, אז הוא כן יצמוד לחוקים כאן, חבר'ה. כן, ואז שיר אומרת, אולי כדאי שסוריאל יקטן, כי הסור הזה יחסל אותו. פשוט אומרת לך את זה כאן, שיקטן ויתן עלינו באפים, הוא יחסל אותו. למה שהוא יקטן? כי אז הוא יכול להיות יותר מוגן ולהתחבא. צור הזה, טרובירד מספיק חזק כדי לחסל אותו. לא מניח אבל במכה, והוא יוכל עדיין לתת כמה מכות טובות קודם. שחר, אני יכול להגיד לך משהו רגע בתור שחקן? פיין. אתה יודע שאנחנו נעשה הרבה יותר אם שתטיל לנו בלס ויתחבא. פיין, פיין, כן, כן, פיין. אתה אמור לדעת את זה. בסדר, עדיין. טוב, כן, עשיתי... שיר תעשה על עצמה קוויקן... קוויקן... קוויקן זה. אני אקיף את הלחש כי אני שוכח את השם. לא נתיל גם ארקיין לוק על הדלת, ואז... באמת אני בעד שפשוט נסגור את הדלת, ארקיין לוק, וביי, אני הולך פשוט לדקה וחוזר. כן, הוא כנראה יכול לפתוח ארקיין לוק. סבבה, לא אכפת לי, אבל אני לא רוצה לשחק בזירה שלו. אתה מבין? זה בדיוק הקטע. If you play in his field, אתה בבעיה. אחלה, אז עכשיו זה תורי. אוי, יש לי הרעיון מדהים שיכול לבקש מצקה לשבת לו על הכתפיים ואז היא בגדול מאונטד. כן, שיר תבקש מצקה אחרי ש... אפשר לשבת לך על הכתפיים? הוא לארג' אז היא יכולה לעשות עליו מאונט. על מי? על צקה. היא תבקש, תשאל אותו בסוף כלל, אני יכולה לשבת לך על הכתפיים? מבינה שהוא ישות מלאכית, כן? כן. את רוצה לשבת על הכתפיים? כן, זה טוב לקרב. גלגל פרסוויישן? או-אה, אולי זה יכול להיות שזו תחילה של זוגיות מופלאה. קריץ מסיימינג טרויטה. אז זה אני מניח שכן. אוקיי, נפלא. זה אחלה טקטיקה לקרב. טוב, ככה אני יכול להתקרב לאויבים. שיר, רול טו סדיוס. לא סדיוס, זה טקטיקת קרב, אני מנסה לשכנע אותו שהיא צודקת, היא הצליחה. רייט. אני חושב שבאמת הוא יסתכל עליכם, אז אנחנו לא נכנסים, מה אנחנו עושים? אנחנו מחכים דקה כדי שהקסם שלו, שמפריע לנו, ייעלם. או, אם אנחנו מחכים דקה, אז אני יכול לזמן עוד חבר. אני אזמן עוד חבר. אתה לא יכול לזמן. אתה תאבד את סוריאל ברגע שתתחיל להטיל לחש. פשוט לוקח יותר מדקת הטלה, כי זה ריכוז. ברגע שלחש יותר מאקשן להטיל, הוא דורש לשמור ריכוז על כל תור שלוקח. אז... היי... נשלוח שוב את הספל קאסטינג? כן, נשלוח עוד פעם את הספל קאסטינג, כי אני לא מאמין בדבר הזה. אני לא מאמין בספל קאסטינג. אני לא מאמין בקסמים. I don't believe in magic. אם לא כתוב על קסם שהוא ריכוז, אז זה לא אמור לקחת ריכוז. נכון, אבל זה הטלה של לחש שלוקח יותר מהאקשן, אני שולח את זה מחדש. אבל עדיין לא כתוב על שהוא ריכוז. נכון, זה לא שהקסם ריכוז, זה שההטלה דורשת ריכוז. אתה לא תשקר עליי. לשקר? אני לא אשקר עליך, אני גם לא אשקר לך, אני אספר לך את האמת, את כל האמת ורק את האמת. זה שטויות.
קאסטינג, כן, אסטל, לונגר קאסטינג טיים. בגלל זה הדבר הזה, ואז את צוריאל אם אתה רוצה את שניהם. זה... מה? רגע. זה מה שהיה אמור להישלח. אני שולח גם תמונה וגם קישור שחר. עכשיו אתה מאמין לי? לא. אז אל תאמין, העניין הוא שאירן מסכים עם מה שכתוב בפלייר הנדבוקס. Maintain your concentration while you do so. Longer casting times. אם זה יותר מאקשן, דורש ריכוז. Must maintain your concentration while you do so. Concentration is broke, the spell fail, but you don't expend a spell slot. אוקיי, אבל זה ריכוז לנסות להטיל את הלחש. אני לא בטוח... נכון, אז ברגע שתתחיל לנסות להטיל את הלחש, תתרכז על זה במקום להתרכז על סוריאל, תאבד... כן, אבל אני לא בטוח אם הקונצנטריישן שכתוב כאן זה אותו קונצנטריישן, קוראים לך קונצנטריישן המכני. זה אותו אחד. פיין. פיין. אוקיי. רגע, לרגע אין את הפיט של הדול קונצנטריישן הזה של ערן? לא, זה של מתיו מרסר, אבל אני לא חושב שהוא לקח את זה. לא, אני לא לקחתי את זה ולדעתי זה גם רמאות, להפוך את זה יותר טורפי. אני לא מסכים, יש לו עוד חסרונות. כן, אבל כשאתה וורקאסטר זה ממש, החסרונות נהיים הרבה יותר זניחים. אתה צריך כמה פיטים, אבל אתה משלם פה מחיר מסוים. טוב, אז מה, פשוט נמתין כאן או שנלך אחורה? נכין מתקפות כאן, נביא לתת, אני אשאל הכתפיים של טצקו, אני מתכונן לתקוף, אתה ועברות את פיסקו, אני לתקוף מטיפה יותר רחוק. אני רוצה, אתם רוצים שאני אטיל הייסט על עוד פעם? אוקיי, אז צוריאל, שצוריאל יטיל עלינו בלס והוא ילך אחורה. רק ציים את אורך לפני שאתה אומר את זה. כן, כן, אוקיי, אז אני אעשה, אני לא יכול לעשות רדי אקשן האמת, כי זה קונצנטריישן. יכול רדי אקשן לא לחש. לא, אני יכול רדי אקשן שהוא לא לחש, כן. אז אני רק אעשה רדי אקשן ל- I don't know to, להרביץ עם הוורהאמר שלבנים מול הדלת. עשה דודג'. כן, תעשה דודג' פשוט. שור, פיין, אני אעשה דודג', נו, באמת, הכל טוב. לך לאפור של הטצקה יהיה מקום. לך אתה לאפור של הטצקה יהיה מקום. אני לא יכול, לא היה לי מספיק מובמנט. טוב. עכשיו זה היה התור שלי, סורי יטיל בלס, בואו נעשה את זה. הלחשים שלו הם אינט, אז הוא מטיל את זה בדרגה הכי נמוכה. כן, אתה לא מעדיף שהוא יחכה עד שהדלת ייפתח או משהו? אין בעיה, אז הוא פשוט ילך אחורה, והוא יעשה רדי אקשן להטיל בלס. רגע, אבל אז אם הוא הולך אחורה הוא לא רואה את שיר, אז כאן. שיר תשב עוד מעט על הכתפיים של טצקה, ואז... טוב, בסדר. קיצור, ואז... הולך לכאן, עושה רדי אקשן להטיל בלס עם הדלת נפתחת. כן. אל תשכח, ברגע שאתה מאונטד, אתה נחשב כאילו אתה על כל הקוב... יכול להיות על כל קובייה של היצור בגדול. בשביל okay. טארגטינג וכאלה. טוב, זה בדרך כלל לטובתך. רגע... זה הוא בטח אמור, אני... היה זה דבר מדהים. ואז הרפתקנים פשוט יוצאים וסוגרים את הדלת אחריהם, אוקיי, ביי. אין בעיה. רגע, שחר, הכנת סיילנס היום? כן? מדהים. זה ריכוז רגע. אני חושב שכן, אני אגיד לך עכשיו. כן? כי אנחנו יכולים לעשות את ה... כן, אנחנו יכולים לעשות מיקרוגל עם סינון רעשים שמונע ממי שבפנים להשתגר החוצה ולעשות דיספל. זה כן אבל ריכוז. כן, אבל... אם יקרה משהו לסוריאל או פעם באה שניפגש בקוסם נעשה מיקרוגל עם סינון רעשים. רגנר שומע דלת נפתחת. אוקיי. הדלת השנייה. מה אמרנו זה? 20 foot radius. Yeah, sure. אוי לא, קורא לה כבישים. היינו צריכים לנעול את הדלת של הכבישים. רגע, אני רוצה להשתמש בזה כשעת אחד. אם זה כזה חשוב, שתשתגר עם אברוס לשם. מה, זה יכול למנוע לנו ארבעה אויבים.
כן, זה נראה לי שימוש טוב במשאב הזה. האמת לאברוס יש מטאטא, הוא יכול בעצמו לעוף, כאילו. אני לא בטוח שהוא יגיע. או, הוא מגיע בדיוק לדלת הזאת. לא, זה עם דש, הוא יגיע לדלת הזאת. למה דש? זה 50 פיט. 75. שמעתם דלת נפתחת, ואז פחות או יותר כל המסדרון נדלק. יש הבזק של לבן וצהוב, ואתם מכוסים בענן בוער. או, נהדר. רגע, איך הוא יגיע לזה? הוא לא רואה את המקום הזה בכלל. הוא כנראה פתח את הדלת השנייה זה נמצא פה, אבל הייתי צריך לשים את זה שם כדי שזה יתפוס את שיר It goes around corners. למה כתוב advantage לדקסטריטי סייב? של מי? שלך? שלי, כן. כי יש לך? לא יודע. שיר תטיל absorb elements. אני מניח... אני לא יודע, בגלל אני שואל לבין. כי אתה בדודג' הטמבל. דודג' זה דיסאדוונטג' להתקפות, לא להצלות. זה יתרון להצלות דקסטריטי. יפ יפ. אוקיי, זה אני לא ידעתי, אתם בלחד. זה כתוב על דודג', אתה משתמש בדודג' מלא. איזה כיף יש לי יתרון, חברים. יש לך במינוס אחד, לא היית מגיע לדיסי אף פעם, לדיסי 20. זה לא, הוא היה 19. אבל 20 TV זה תמיד שכר, נראה לי. לא. אז לא משנה. רגע, אני צריך את של אברו, אני צריך שכולכם תגלגלו את הדקסטריטי סייב כדי שנוכל להמשיך. אברוס גלגל, שיר גלגלה. רגנר גלגל את סוריאל במקום לרגנר. רגנר גלגל את סוריאל במקום את רגנר. אוו, הוא צודק. זה נכון, רגע, יש לך מינוס אחד, לא פלוס אחד. לא, זה פלוס מינוס אחד. אין דבר כזה חיסור, יש רק חיבור של מספרים שליליים, זה... דבר שהוא נכון בצורה נכון. אוקיי, אז אני אזרוק עוד פעם, כי זרקתי מה לא נכון. מה סוג הנזק? כי זה עדיין לא כתב לי את סוג הנזק, אז אני לא יודע אם יש מהבזור. נזק הוא פייר. אז כן. רגע, DC 20, כן. מה הנזק? וואי, הייתי כזה קרוב. לא, כמה נזק? עכשיו הוא כותב את הנזק, 45. 45, תזקה לא הציל. אז שיר צריכה להוסיף לעצמה 23. אגל אבזורב אלמנטס. ורגנר אמור לחטוף חצי, הוא חטף חצי, מצוין. אוקיי. כן, וזה עדיין שם בוער. נייס. טוב, בוא נתרחק מכאן. רגע, ערן, ערן, תחזיר לי... תחזיר אותי אחורה כאילו לפני השינויים שה-HP זה הוריד לי, כי זה כן יש איזה... כי זה כן אמור להוריד לי קודם כל מהטמפוררי. זה הוריד לך קודם מהטמפוררי. נכון, לא, אבל זה פשוט, זה לא, אני אמור להישאר עם 2 טמפוררי ו-74 רגיל. יופי, זה מה שרציתי לדעת. כן. אוקיי. רגע, זה אינסנדיארי קלאוד, זה לא אומר שזה נשאר שם? שזה נהנה. זה עדיין שם ובוער. זה נשאר. סבבה, אפשר לחסל את הלחש. הוציאה לנו לחש רמה 8 ישר. טוב, אז... כן, טוב שיר. שיר משתמשת ב-Half Movement כדי לעשות מאונט על צקה. אם אתם רוצים שבתגובה לזה סוריאל יטיל בלס עכשיו, זה בסדר. אבל תבחרו את השלושה. לא, סורי דיוק שאני מודל תיפתח, אני לא מרמה. טוב, זה... אני יודע שדלת נפתחה. כן, זו תגובה די דרסטית. כן, ושיר תטיל בתור... כן, היא תטיל בתור אקשן, דיספל מג'יק. לא, לא. אני עשיתי טעות. אני עשיתי את הטעות. זה היה מאוד... הוא לא יכול להטיל אם הוא לא ראה את המקום. זה היה מאוד לא נחמד מצידי, ואני מתנצל על כך. אני לא אגיד לכם למה. Because that's gonna be cheating, אבל לא קרה אינסינדיארי קלאוד. לא קרה? אוקיי. אבל כן שמעתי את הדד נפתחת. אני... הדד נפתחת, אז כן יש עכשיו בלס. ואני כן הולך להוסיף לשאלות שלי, או שאתה תגיד לנו אחר כך למה זה קרה, שהוא לא הגיע לזה. אני עשיתי חשבון... אקשן אקונומי לא נכון. ואתה נכנס תגלה בקרוב למה. איך זה עובד? תמשיך. אז שיר אומרת, בוא ננסה למצוא אותו מחוץ לגלוב שלו.
לצקה. טוב, אני כן צריך לשירותים, אז אני אלך עם איזה... אני מקשיב לך. סבבר, היא תעשה רדי אקשן ל... כן, היא תעשה רדי אקשן ללבל... האמת היא תשאל את האבורוס אם הוא חושב, אם הוא יודע למה כנראה יש לו רזיסטנס או אימיוניטי. ואז אני אבקש את הקריצ'ר קוגנישן. זה לא יצור זה, זה פשוט... כן, אבל יכול להיות שאתה מזהה עם את השריון שלו משהו שאתה יודע. ואז היא תדע לעשות לאיזה סוג של... זה לעשות רדי אקשן. כאילו לאיזה סוג של אנרגיה, ותעשה רדי אקשן לרמה 5 של סקורצ'ינג ריי. מה אנחנו יודעים על הרובוטים? הרובוטים, מה החסינויות שלהם? אני כבר לא זוכר. מה שכתבתי פעם על הקריצ'רס וזה, אני לא מוצא איפה זה כתוב. הבנת? אז אבל כן נפגשנו בהם בעבר, אז כן אמרו לנו איזה פלוס אחד לזה, פלוס שתיים, זה תלוי מה. כן, נשמע לי שכן. אבל... שחר, אני לא... שמעת את הסיבה של שיר להילחם בו? הוא אמר שהוא יטפל, שהוא יעשה דברים רעים לסם? כן, שהוא יתקוף את סם. אני מבין את זה, אבל הוא לא הולך לברוח עכשיו. כן, הוא לא הולך לעשות את זה בזה הרגע. נכון, אבל עדיין כבר לחסל אותו עכשיו, במיוחד שיש לנו את סוריאל. אז כן, אז ערן, אברוס מצליח להבין אנחנו יודעים שהתלמידים של אלסטר הם יצורים מוזרים כולם. הוא יכול לנצליח לזהות אותו? עם הקריצ'ר ריקוגנישן? לא שומעים אותך, אם אתה שואל אם שומעים אותך. כן! אוקיי, ערן, אז אם אנחנו רוצים, שואלים את אברוס, אם הוא יכול לזהות את ההגנות שיש לו, כי כל היצורים מוזרים, הוא יכול לעשות קריצ'ר ריקוגנישן מקניק נגד טרובירנד? האם אברוס יכול לעשות קריצ'ר ריקוגנישן מקניק על טרובירנד? כן, זה שמענו. כן, ואז אנחנו מבינים שהוא ילך לטפל בסם, ואנחנו רוצים להרוג אותו על זה. כי הוא יטפל בבעיה, כי הוא מחשיב את זה כבאג בסם, ואנחנו לא רוצים שהוא יפגע בסם. יכול להיות שהוא רוצה לטפל בזה שאנחנו חיים, אבל אנחנו מתעלמים מהאפשרות הזאת, ערן. כי אנחנו לא מאמינים שהוא יכול. הוא יכול להישאר קריצ'ר? אבל גם אברוס הוא מיוחד. מה הוא מגלגל? אני מנחש ארקנה. אברוס מגלגל ארקנה. ארקנה זה מונסטר קונסטרקט אלמנטלס, אני מחשיב, נניח שאני עכשיו סוג של קונסטרקט יומנויד, אז... וואו, אלוהים, למה הגעת? גרוע? ארבע? ארבע? אתה בסדר? היום על הגלגולים שלנו לא משהו. אוי ואבוי, זה לא מספיק לרזיסטנס או אימיונטנס, נכון? זה מספיק לרזיסטנט אחד. כן, כך רזיסטנט אחד. היטים. אפס, די אפס. זוגי. 22. אנחנו לא אנשים הנכונים לבקש מהם משהו זוגי. הנה, הוא גלגל יפה. אנחנו מגלגלים לך דברים מעצבנים. הוא גלגל יפה, הוא גלגל 33, תראה זה מספר מדהים. כן, פעם באת לבקש משהו ראשוני במקום משהו זוגי. אני אניח שלייטנינג is not the best ability. It will charge him. אוקיי. ערן, אני אשאל שאלה מתחכמת. הרובוטים, אני זוכר מה הרזיסטנט והאמיוניטי שלהם? אתה רוצה לעשות את הקטע הגבולת של מקניקה לרובוטים? זה מה שאתה מבקש מערן? כן. אמרת 1 או 2 זה כנראה אמור להיות להם. 2. 29. אתה מגלגל נורמלי? אחלה. כל הרזיסטנטס, כל האמיוניטיז. מבין? וכל האמיוניטיזים גם אפשר. אוקיי, אז בוא נניח את זה, בוא נניח פייר ונאן-מג'יקל, אימיוניטי. וואי, לרגע פחדתי שאמרת שיש להם כל אימיוניטי אפשרי. כן. אנחנו צריכים לחבור אליהם, חברים, אין לנו סיכוי. כן. כן. אוקיי, אז... פאק. אני לא יודע אם נניח שיש לו רזיסטנט לאימיוניטי לפורס, לא שיצטרך לבדוק, אבל... אתה יכול לכתוב את זה? כן, אתה יכול לכתוב את הרזיסטנט והאמיוניטיז? ומה יש לי עוד בשלוש נקודות? אני לא זוכר. שלוש נקודות, אתה יכול לקבל רלטיב HP, או חלק מהדברים שעולים אחד או שתיים. מה זה חלק מהדברים של אחד או שתיים?
Alignments, Regular Senses, ו-Obvious Offense, ו-Next Commonly Known Facts, שלא כל כך שווים. תן לי את הכי שווה של דעתך, יאללה, אני איתך. Regular Senses? מה אמרנו? עזוב, כך פשוט את ה-Relative HP. Relative HP. אירן, עשה טובה, תגיד לפחות HP פלוס מינוס 10 או 15 במקום כמו רגנר או כמו אברוס. פשוט אין לנו את המספר המדויק הכי הרבי. אנחנו מדברים על היצורי, לא על טרוברנד, על טרוברנד לא הצלחנו בזה, אנחנו מדברים על האחרים. או של זה, אוקיי, טוב, יאללה חברים, זה לא די תיארתי לעצמי שיש לו יותר. אוקיי, זה טוב לדעת. אוקיי, תיר תגררי את אבור בכיוון הדלת וצריך לנעול אותה לפני שהכבישים מגיעים. היא על הכתפיים של טצקה. אז היא צריכה לרדת מהכתפיים של טצקה. לא יישאר למובמנט. אני שאל אותך, האם סוריאל רואה את הכבישים פותחים את הדלת וזזים לכיווננו? לא. אז תתקפי את אברוס. הם לא פתחו את הדלת, הם לא פתחו את הדלת. אבל יש לו... אז אני לא רואה כלום כי הוא... אין לו ראיית חושך. לא, אבל יש לו true sight. זה לא הגיוני. זהו. וגם אם אין לו ראיית חושך, אז זה לא הגיוני שהוא רואה עד לכאן עם אור. ארקיין לוק זה טאץ'. אברוס לא צריך את העזרה שלי, הוא יכול לעוף על מטאטה, ולהשתמש בכלו בשביל להטיל את זה. זה טאץ'. אוקיי. לא ראיתי לחשוד טאץ' עם פמיליארס. אוקיי. לא יודע. אוקיי, אז... אז טוב, טוב, אז שיר עושה רדי, אז אני מניח שבגלל שהוא עשוי ממתכת הוא שם לעצמו הגנות מאסיד, אני מנחש. אתה אל תניח את זה בהכרח, אבל בסדר. לא להניח שהוא חכם? תניח שהוא חכם, אל תניח בכך שיש לו הגנה מאסיד, כי אתה לא בכך יכול לתת לך הגנה מאסיד. סבבה, אז כן. כן, זה למה אני מניח שהוא הביא לעצמו הגנה מאסיד, ולכן שיר... למה אתה מניח ספציפית מאסיד? כי הוא עשוי מתכת. עזוב, אתה יודע מה? שיר תעשה רדי אקשן לאסידיק סקורצ'ינג ריי, עם טרנסיוט ספל, רמה 5, ותבקש מטצקה שבוא נלך לראות אם הוא יצא מהכדור שלו, והוא בטווח שלנו לתקיפה. וזהו. אז זה אמור להיות דיסייבל. אני אוריד לעצמי את המחיר, כי המחיר אמור להיות עכשיו. לא, 40. רגע, אז פשוט מה לעשות? לזמן את קלו ולהגיד לו ללכת לשם? כן. אתה יכול להופיע אם אתה תקע כדי להתקרב, ואז לזמן את קלו לדלת. בדיוק, תתקרב לשם, ואז תטיל את קלו ישירות ליד הדלת, ואז ארקיין לוק. אני לא יכול. את קלו זה אקשן. כן, זה טיפה יותר מדי. אך, למה אין לך אותו תמיד? כי הוא חוטף פיצוצים, אם אני מביא אותם תמיד. אז אתה רואה למה אני הייתי צריך לעשות זה. טוב, אז תעשה רדי אקשן שמישהו יקרב אותך לשם, אני נראה אם אני יכול לקרב אותך לשם, בוא נראה. אוקיי, אם מישהו יכול לקרב אותי, אז אני אעשה רדי אקשן. בוא נראה, תן לי רגע לבדוק. זה 25, אז 45. אם סוריאן היה במצב הרגיל שלו, הוא יכול להעיף אותנו לשם. כן. אני יכול פשוט להעיף אותו לשם. רגע, אין לך איזה לחץ של השתגרות בבונוס אקשן, משהו כזה? אין לך איזה כמו מיסטיף טאפ או משהו בסגנון? מיסטיף טאפ אבל דורש לחש, ואז אני לא יכולתי לחש באקשן. בעייתי. יש לי את היכולת של הזאתי. רגע, אתה שדר... אבל בוא נגיד את זה ככה. רגע, אתה שדר קאי. נכון, כן, אבל חבר'ה, בוא נגיד את זה ככה, היום יהיו מצטרפים לקרב, הדלת כבר הייתה נפתחת. אתה אומר blessing of the raven queen? כן, אבל אני אומר את זה ככה, אם היו מגיעים לקרב, הדלת הזו כבר הייתה נפתחת. או ש... היא עדיין סגורה. זה נראה, אבל כאילו הוא זימן אותם. לא, הוא לא נראה. הוא פתח דלת צדדית, הוא לא זימן אותם. הוא פתח את הדלת השנייה שפה, כנראה. לא יודע, יש לי תחושה שהוא זימן אותם, תעשו מה שאתם רוצים. בוא נראה מתי, גם השאלה היא קטן. יאללה, בוא נמשיך. ערן יודע שאני צודק, ערן יודע שאני צודק. ערן יודע שאני צודק. סיימתי. לא, שאם אנחנו יכולים לראות אותו בזמן שהוא... את טרובירנד בזמן שהוא מחוץ
לכדור שלו, אז אפשר לתקוף. היא יכולה לתקוף, וגם הוא יכול לתקוף, ואז לחזור למקום בטוח. יש את הדלת השנייה ששמענו נפתחת, לא, הדלת לידינו שמענו נפתחת, זו? מאיזה כיוון? בערך. מכאן, אז יופי, אז כנראה הדלת הזו היא מניחה. כן, אני אעזב את שירה. ולא רואים את רובירנד. וגם לא רואים את הגלוב. כן, אז שירה תגיד, רובירנד מחוץ לגלוב. רובירנד מחוץ לגלוב. כי לפי מה שאני מבין, גם אפקט של אינביזיביליטי לא יכול לפעול עליו בתוך הגלוב. אז אם הוא שם אינביזיביליטי, הוא לא בתוך הגלוב. כי זה לחש שהוא נמוך מרמה 5, אלא אם כן הוא זה לא אפקס. גם אז זה לא עובד, כי לפי החוק של, לפי החוק של הכדור. לא של ערן, זה רשום בספל. ערן צודק, זה רשום בספל. אה, from a sound, כן. אה, אוקיי, אני רואה, כן. טוב, אם לא, היא אמרה, אם נצליח לראות אותו, אז הוא יחליט אם הוא רוצה להיכנס או לא, ערן. היא אמרה שהיא רוצה לראות את הבחור, אז... ואני מניח שאפשר לנחש שזה טרובר, שיתקוף. תצקה, תצקה. טוב, אתה רוצה להביא לי את האפשרות לסמן אותו בתור מטרה רגע, רק בשביל הלחש? הבנתי. אז רק תן לי לוודא שהוא באמת מכוון לאסיד דמג'. אסיד. אכן מכוון לאסיד. אז... אחת. רגע, איך הוא עושה? הוא... יש רגע, שכחתי בחיסרון, אז D20 פלוס... הוא יכול להיות בלתי נראה וגלוב אופן... לא, לא, הוא מחוץ לזה. לא, אבל זה שתיהם ריכוז, לא? אנחנו לא יודעים. טוב, 26, האם 26 פגע בשביל 8 אסי דמג'? יופי, עכשיו בוא נראה אם הוא איבד... ריקונקט סטאפ. Invisibility shoes. Invisibility shoes. המסך שלי פתאום שחור. כן, צריך לטעון מחדש. נייס, הוא מאבד ריכוז. כמו שביקשנו, הוא יאבד ריכוז, כי ביקשנו יפה. כן. וכי זה חלק מהקסם של שיר, שהוא ישר מאבד ריכוז, אותו מפגיע סמד. ושיר? ושיר תגיד לטצקה, אני על הכתפיים שלך בדיוק בגלל שאתה לא בורח מקרב. אני לאן... כן, אני שנייה צריך לפתוח שוב את דף הדמות של שיר, כי... עכשיו מופיעה לי מתחת לטצקה ולא מעל טצקה, אז אני לא יכול להגיש את הלחשים. רגע, הנה, רגע, ניגשתי. אז אל צריך חיסרון, נכון? שאני לא מבלבל. לא, קונטרול. קונטרול, אוקיי, אז רגע, אז שנייה, בוא נראה מה הנמוך בזה. הנמוך בזה זה 26. אז אני אגלגל דמג' פאס. אם שיר תהיה עם טצקה, היא תוכל ליצור שירים קטנים שהם... ארבע, אסיד. אולי יושוב, אולי יאבד ריכוז. לא. אני מניח שיש לו קון מאוד גבוה. מה שמוזר לי זה שהוא לא מגלגל את הפול אטאק כשאני לוחץ לו. אה, כי אין לו מטרה. 29, אני מניח שוב פוגע. אז זה השלישי. אני מאוד שמח על הגלגולים האלה. אין לי מושג כמה AC יש לו, אבל החיסרון לא מפריע. זה 4. הריכוז שלו שוב הצליח. עכשיו... 19? אני מניח שבגלל שהיא לא, אני מניח, מהסאונד, היא יכולה לשאול את טצקה, נראה לך שזה היה ממש אפקטיבי או מעט? כי היא מניחה שיש לו יותר אינסייט מילה. יופי. איי, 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 באחרון פיס, גם פיס פיס. טוב, תן לי, בוא נשתסל אותו. וזה הסוף של הרדי אקשן שלי. כן, הוא הרביץ פעמיים, ופיס פיס פעמיים. ושיר תגיד שהוא מחוץ לגלוב, אז אפשר להיכנס בו. הוא בלתי נראה מול טצקה. בלתי נראה מול טצקה. כן, ומחוץ לגלוב, אז. אוקיי, הוא בתוך החדר שהוא היה בו, אבל? כן, כן. אנחנו, אתה יודע ששיב את טצקה ראית אותם הולכים לדלת, אותם הולכים לדלת השנייה. אוקיי. אז אני רואה שטצקה נמצא שם. אני חושב שאני לא יכול, כן, אני לא יכול להתקדם יותר. כן, שיר את הצ... שיר את הצ... נראה לי שאתה מבין לבד איפה הוא נמצא. כן, כן, כן. אמור להיות מול הדלת, כאילו, כאן באזור הזה. והוא בשתיים על שתיים, אז... כן. אוקיי. רגע, prepared spells, כי למי שם זה הראה לי גם את אלה שהם לא prepared. אני בשוק ששלוש פעמים ברצף בחיסרון הוצאתי 15. כן, זה מעניין. אך. מה, אובי אסטר שקטת עכשיו? בגלל שהייתי צריך להחליף אוזניות, אז הוא לא קלט את כל זה, אבל בסדר, לא פספסנו הרבה. מבחינת מה שלי היה להגיד. אולי אני אנסה משהו קצת רגע. קצת רגע. אני בעד קצת רגע. סוריאל בסוף לא הטיל עלינו את הבלס? הוא כן. הוא כן, אז...
אז רגע, אז ערן. לא, אתה אמרת שלא. לא? לא, אמרת שהדלת נפתחת, ואמרת שבסוף הדלת כן נפתחה. אז על מי אתה, על טבלס? רגע, שנייה. ערן, אתה תיקנת את עצמך, אמרת שבסוף הדלת כן נפתחה. כן, הדלת נפתחה, אבל אתה אמרת שלא רוצה. אז לא, לא אמרתי זה, אמרתי שאם הדלת נפתחת, אז זה קורה, כי הוא עשה רדיאקשן לזה. אמרתי שזה לא קורה אם הדלת לא נפתחה. אוקיי, המטרות של הבלס. זה לא קרה. אנחנו. 3-6. אני אתה ואברוס? כן. אוקיי, סבבה. אז ערן, אני אגלגל ברשותך D4 לראות אם ה-19 אולי כן פגע. אוקיי. 22 היה פוגע? האם 22 היה פוגע? לא. לא, אוקיי, סבבה. 22 לא פוגע, שילד, אוקיי. אבל אנחנו לא רואים אותו כדי לעשות קאונטר. לא. לא, גם ככה לשירן ריאקשן, אבל סבבה. טוב, אני אנסה... שירסקן תגיד לך שהוא איטיל שילד. שנייה, תן לי לראות אולי אני כן אצליח לשלוף את האפקט הזה. תן לי שילד. לא עבד. לא עבד, לא נורא. הוא בלתי נראה, זה בסדר. רגע. אני עכשיו אני מדמיין את זה, ערן. את השילד אתה רואה רק ברגע שהפגיעה מנסה לפגוע ונחסמת על ידי השילד? לא תמיד. טוב, אני כרגע אזרוק את הלחץ עליי, כי הוא פשוט לא נותן לי לזרוק את הלחץ על שום מטרה. רשום שם, blocked by a wall? למה עדיין כתוב blocked by a wall? אל תשים מטרה, כנראה שיש לך מטרה על משהו אחר. תשים את עצמך ואז תעשה unsummon. מה אתה מנסה לשים? guiding bolt. לשים guiding bolt עליו. אוקיי. פשוט יזרוק את guiding bolt ורן יגיד לנו אם זה פגע או לא. תטיל את זה בחיסרון. תזכור ש-20 זה מה שאתה רוצה. אל תשכח לי את הבלס. אתה יכול לא קומבינט אפקט להוסיף בלס. זה מה... אוקיי, כבר עשיתי את זה. איי איי. כן. אוקיי. אוקיי, אני רק רוצה שזה יהיה ברור למי שאולי צופה. זה היה אחד טבעי. של רגנר. 17. לא, 17 עם אחד טבעי. לפעמים אני רוצה את הבונוסים שיש לרגנר מהשרשראות וכל אלה. אבל לא, אני תקוע עדיין עם פלוס אחד, שלכולם יש את הפלוסים הגבוהים. אוקיי, אז כן, טוב, שמע, אתה עשית על זה טריד כדי להיות גאנר. כל אחד יש לו את היתרונות והחסרונות שלו. לא, יש לי נשק פלוס 3 שאני לא משתמש. הבנתי. טוב, זה היה תורו של רגנר. אני חושב שאני, אין מה לעשות, סוריאל יצטרך... להשתתף בקרב הזה. לא, סוריאל פשוט יאבד ריכוז וימוץ, אתה יודע את זה, שהבחור חזק. לא, הוא חייב לתקוף, אנחנו תוקפים באויב בלתי נראה וזה מעט. יש לו חצי מובמנט כשהוא סוויק, כשהוא סקוויזינג, הוא לא יגיע אף פעם. הוא יגיע, הוא יגיע. זה יהיה האקשן שלו. לא, הוא כרגע רק יגיע לכאן. החלק הזה עלה לו 50 פיט, רק ללכת מפה לפה עלה 50 פיט, הוא לא יכל להגיע לכאן. אלם, my summon, my choice, אוקיי? לא, אבל חכים, זה חצי מובמנט, הוא לא יכול להגיע לשם גם עם דאש. לא, הוא יכול להגיע לשם, וזה פחות או יותר המקסימום שלו, כי אין לו לאן עוד להתקדם. תודה, ערן. זהו, זה היה תורם. הוא יכול להגיע לכאן. אוקיי, אחלה, אז הוא יגיע לשם. אוקיי, אז שילד פאג. למה מחקתי את זה? למה לא עשית לו קאונטר ספל לשילד? אבל הוא סתם לא. Can't I undo that? הוא גם בלתי נראה. אברוס נמצא בצד שני. רגע אחד, הוא... זה greater invisibility? What do you think? אני חושב שכן, אם הוא תוקף. רוב הסיכויים שכן. אז איך הוא שומר על הריכוז של הגלוב או שהוא פה לא... גם אינביזביליטי רגיל זה גרייטר. נכון. לא, גם אינביזביליטי רגיל זה עדיין קונצנטריישן. אתה לא מבין איך הוא שומר על שניהם, אלא אם כן יש לו את הדול. לא יש לו דול. רגע, יש לך פרי פייר? לא יודע. יש לנו פרי פייר, אלון? אני שואל אותך אם לך יש. למה שלי? אני קלריק.
אני בודק רגע. אני צריך עכשיו לחוץ דאבל קליק על שיר, תודה. אני די בטוח שרציתי לקנות מגילה של זה, אני לא זוכר אם קניתי או לא. רגע, אני מסתכל רגע משהו. אוקיי, אז... אני מסתכל רגע משהו. אני מסתכל פשוט משהו אחר, רגע, סורי. איך אני מוריד ממנו את האפקט הזה? לבדוק את ה... כן, שיר כן תשאל אתכם לאיזה סייב לתת לו חיסרון, אז אם תגידו לי עכשיו, אני נגיד לאיראן שזה מה שזה, למרות שזה לא יעזור. זה לתורות הפנים, כאילו. רק אם הייתי טווילייט דומן, היה לי את הדבר הזה. נכון. לקונסנטריישן, לקונית אביה לו חיסרון, נכון, אירן? כך שאם הוא כן יחטוף נזק ממישהו עד תורה של שיר, הוא כן יגלגל חיסרון את הקונסנטריישן, אז לקון. קונסנטריישן זה סייב. קונסנטריישן. מה זה? פריפייר זה גם קונסנטריישן. קונסנטריישן צ'ק זה סייב. נכון, זה למה... ערן, היא השתמשה במטה מאג'י כדי להפוך את הלחש לאסי דמג' אוקיי אז עד סוף תורה של שיר הבא יש לו חיסרון לכל סייבס עם השארד, הבנתי בדיוק וואי, זה העלים לי את התמונה הזו שהייתה פתוחה הנה אלון, אין לך מגילה של פייר פייר במקרה? אני בודק. אוקיי. אז רגנר מסתכל עדיין למקום הבלתי נראה שהוא מניח ששם בחורציק נמצא, ואז מימינו פשוט פרץ של חשמל אף לכיוונו. ומחטיא אותו. דקסטריטי סייב, מה מחטיא? דקסטריטי סייב. למה אתה כל הזמן נותן לי דקסטריטי סייב? ככה? לא רוצה דקסטריטי. טוב, עד עכשיו זה היה פייר דמג' שיש לך רזיסטנס, תקבל את זה באהבה. רגע. תראה את זה. למה אתה חוטף רק חצי? כי הוא... כי הצלחתי בהצלה. הוא הצליח בהצלה. אוקיי. למה אתה עדיין ביתרון? זה עדיין הגלגול הראשון, אבל למה אתה עדיין ביתרון? אני ביתרון בגלל ש... זה לא צריך להיות עם דודג' עדיין זה היה הגלגול הראשון שהצליח כן, אבל הוא לא בדודג' אבל בסדר אוקיי, אז אני אגלגל עוד פעם לא, זה הצליח, זה ה-19 אני יודע, אבל אני תמיד מגלגל עוד פעם אם אני לא מגלגל משהו נכון אבל יתרון בחיסרון שלקחנו את הקובייה המתאימה עד עכשיו כן, אנחנו תמיד לוקחים את השמאלית, לא? כן, השמאלית כן, אבל איפה השמאלית? אני לא רואה את השמאלית תלחץ על תלחץ על הגלגול. אני לא רואה את התוצאה. אני רואה כתוב 22 מצליח. ערן, שלחתי. אוקיי, אז 22. אבל בכל מקרה, מיד אחרי זה, שני בולס, סליחה, שלושה בולס נוספים עפים על סוריאל, טזקה ושיר. אוקיי, אז אתה צריך לגלגל אחד על כל אחד? אני צריך לעשות את זה, ואז שחר יגלגל בשביל סוריאל. טוב, בוא נעשה את זה. זה גלגול נזק נפלא בשבילך. אז הוא חוטף את ה-29. כן, אחלה נזק. ואז טזקה גם יקבל כזה אחד. הוא הצליח ולכן חוטף רק 25 נזק. לטזקה ספציפית גלגלת יותר מהממוצע, לשני האחרים גלגלת פחות. עכשיו אני צריך איכשהו לסמן את שיר. אני הזזתי את עצמי. רן, בכמה לחשי ריכוז הוא משתמש? הוא בלתי נראה והוא גם משתמש בזה? פיין לייטנינג זה לא ריכוז. זה, אני די בטוח שזה ריכוז. לא, זה אינסטנטניוס. זה פשוט פוגע בכמה מטרות לבחירתו. הבנתי. אטריביוטס, דקסטריטי, סייבינג טרו, שש, היא משתמשת באבזורב אלמנטס ולכן אני אחזיר לעצמי 22 HP, שזה אומר שזה 19 לרגיל ועוד 3 לטמפוררי. אבזורב אלמנט זה אחלה לחש. נכון. כן. רגע. זה הלחש ריפוי כמעט הכי יעיל. 41.
אתה רוצה שאני אשלח את הספל בכל מקרה? דבר שם כן, אבל זה לא יותר מה שהתכוונתי. רגע, לא, אין את הספל, אין לה את זה. אין לה... אין לה ריאקשן. והוא סיים את אורו. כן, אז אני רק אזכיר לכם את ההנדאוט שלו, שראינו אותו כזה, כאילו אמפרר פלפטין כזה. Unlimited power! לא unlimited, יש כמות מוגבלת של ספל סלוט, אבל זה אחד מהם. כן, יש לנו פושן אוף לייטנינג רזיסטנס בבורד, דרך אגב, שעל... כן, אין לי טריפייר, זה לא חלק מהקסמים של... אין לך מגילה. לא, גם זה לא חלק מהקסמים של וויזארד. כן, אבל... לא, זה לא. ארטפיסר, ברד ודרויד. רגע, מה? לוויזרד אין? לא, לוויזרד אין פרי פייר. לא זכרת על זה. וואו, איזה קטע. טוב, בגדול שיר אמורה להיחשב על כל קביעה שאני קצת... איך יכול להיות? אני מפספס קסם רמה אחת, יש לי רשימה עצומה של קסמים רמה אחת, ולא מצאתי אף פעם פרי פייר? זה לא, זה לא שם. גם לייט דומיין, אגב, קלריק של לייט דומיין גם יש לזה. שיר תעשה קוויקן סיקנינג גרדיאנס. ונתקע לי שוב. תתחיל לחרפן, ו-11 בלילה. תגידו לי, בכל רגע נתון תגידו לי אם אתם רוצים to pause. בואו ננסה לעשות את זה. אני מבין, אני מבין, גם אותי זה מעצבן, אני רק רציתי לשאול לפני זה, על מי סוריה לטיל בלס? על כל הדמות השחקנים. אוקיי, אז שחר הוא היחידי שעשה את זה כמו שצריך. אני גם שמתי על עצמי בלס. אני לא רואה. יש עליי בלס פעיל. אוקיי, אז מוזר שהוא לא עושה את האפקט. אני אפילו הביא לי את הבונוס להצלה שלי. אוקיי, אז אלון, מה היית עוד רוצה שיקרה? לא, מה? מה זאת אומרת? זאת אומרת, לפני שאתה יכול להגיד, אוקיי, אני יכול ללכת לישון. לא, זה סתם פשוט, כאילו, אני רואה שכאילו כל 10 דקות רבע שעה האינטרנט שלך מתנתק, וזה כאילו... אז אני אומר, בואו נסיים את הסיבוב. שנייה, אני מנסה לעשות קאסט לספל. לא בקטע שאתה לא עושה משהו בסדר, לא בקטע שאתה אשם. זה פשוט... אני יודע, זה מתסכל. אני יודע, זה מתסכל. זה הכל. רגע, הפילר הזה זה לא... הפילר פה זה נקודה ש... זה מקום שאפשר לעמוד בו? מה? איזה? פה, זה מקומות שאפשר לעמוד בהם? לא, זה פשוט עמודים שנראים כאילו הם עמודי אבן שמחוזקים עם פלטות של מתכת. תופסים את כל המקום הזה. אז תטיל לבחור קונסייב בחיסרון. בתחילת תורו, לא? לא, אמרנו גם שזה גם כשזה מופיע. זה לא. When the moving first starts. זה לא. וגם, זה כולל את רגנר. כן, אני יודע שזה כולל את רגנר. אוקיי. ואתה לא יכול לשים את זה שם כי זה בתוך הגלוב. חשבתי שהגלוב אופן עורד וחוסם את האפקט בתוך הגלוב, לא באופן כללי. אתה לא יכול להטיל לתוכו. עד הוא. אני לא... נטיל אחד למעלה. וכאן? כאן זה אפשרי. מה זה מזיז לי את זה? אני שם לאיפה שאתה סמן. אני לא, אני מנסה להזיז את האפקט, רגע. אתה... לא, ככה זה כולל את טצקה, העניין הוא... ככה זה לא כולל את טזקה. ככה זה לא. לא, זה לא כולל את טזקה. ואם תעשה... ככה זה כלל את טזקה, לא? לא. לא, אומר שלא. לא. אוקיי, אז אני אקשיב לך. אתה יודע מה, זה כן, אבל זה לא מספיק. אני מצפה, בשביל, אם זה חלקית, אז אני מצפה שזה יהיה חצי או יותר. וזה די גבולי מבחינת שיר. זה לא אומר שאני לא יכול להטיל לתוך הגלוב, זה אומר שזה לא ישפיע על יצורים שבתוך הגלוב.
Globe of invulnerability. Any spell of 5th level or lower cast from outside the barrel can't affect creatures or objects inside it. אז פשוט לא, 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 ישפיע, לא, לא יעשה אפקט על מי שנמצא בגלוב אם אני שם את זה שם. אני פוסק שאתה לא, שהוא חסם, אתה לא יכול, לא יכול להפעיל קסם בתוך האזור הזה. אוקיי, מה הגובה של הגלוב בנקודה הזאת? הוא מהרצפה, אז 10 פיט. 10 פיט? כן. אז שנייה. בוא נעשה שנייה פיטה. אתה לא יכול פשוט לשים אותו רגע קצת בחוץ וזהו, זה הכל? לא. 25. זאת אומרת, פה משהו? לא, רגע. 10, 25. אלה... אם זה ב-10, זה 25 לשם. איך אני רוצה שהמשולם... אז זה אמור להיות... יא, מפה לפה. 10 זה ככה. טוב, בוא נגיד, אם אני שם את זה בגובה 10 פיט, זה עדיין אמור לתפוס את טרוביראנד. את טרוביראנד? כן. בשביל לייצג את, אם אתה שם את זה ב-10 פיט, אז בשביל לייצג פחות או יותר את הכיסוי של זה על הרצפה, אני הולך לשים את זה כאן. כאן, הבנתי אותך. שוב, אני לא הולך להיכנס ליותר מדי חשבון, אתה יודע מה? יאללה, אפילו יותר קל, אני... זה אתה מקבל את המיקום הזה? בשביל לייצג את ההשפעה שלו לרצפה, אני אגיד שהוא 22.5 במקום 30. כן, אבל... ואז תשים אותו, תשים אותו פה או משהו. לא, לא, את זה אני מעדיף שלא. תחזיר למקרה הקדם. יום יבוא ואלם יחליט איפה הוא רוצה לשים את זה. אבל לא, but not today. טוב, נשים את זה כאן. אז אתה שם זה מחוץ, מחוץ ועל הרצפה? כן, כן. אוקיי. ושהיא ראתה מאיפה הברק יצא, היא ראתה אם זה פה שהוא התקרב לרגנר? זה יצא מכאן. יצא מכאן. יצא מי, אני אחליף לכלי של הטוקן ואז אני אגיד לך, יצא מכאן. יצא משם. טוב, אז שיר תזרוק לשם באקשן שלה את ה... רגע, מה? למה זה שוב מחק לי את ה... כי זה שוב התנתק, אז שוב אני לא רואה את התמונה עם ה-immunities שלו. immunities שלו... אני... זה לא מאפשר לי לגלול למעלה. לא, אז כן, באקשן שלה היא תעשה דודג'. אוקיי. ושוב הכללה היא לקון סייב, אז אנטר. אוקיי. כן. אבל הוא סלח לסגור את הדלת. כמו שדיברנו. כן, נגד יצורים שאפילו לא מתקרבים. אבל רוצה לך לנעול את הדלת, אוקיי. במאוד, וזהו. רייט, אין לו עמידות לדבר הזה. כן, הוא יודע שזה radiant damage, הוא יודע... שיר מסבירה לו שזה קרינה אלוהית ואיך זה פועל. הוא אמור לדעת. ריצ'ארג'? למה אתה לא עושה לי ריצ'ארג'? ריצ'ארג', אין ריצ'ארג'. או, זו שאלה מעניינת. לא, אם הוא לא יכול להיכנס לטווח מלא, אין לו מה לעשות. אולי נתפוס אותו בוול אוף פורס ופשוט נהרוג אותו וזהו.
בצורה מפגרת שהיא נורגים את רוב הבוסים. כי אחרת הוא יכול לצאת מזה בקלות כנראה. רגע, יש לו change shape. אני יכול להוסיף סיילנס ופשוט נוותר על סוריאל. הוא מדבר על המלאך, הוא לא מדבר על האויב. Give me a little bit of time. אני מסתכל על beast. Sort by descending. Sort by descending. אתה מחפש ביסט עם ריינג' אטאק? אני מחפש ביסט עם ריינג' אטאק. It is not a sperm whale. Sperm whale? Sperm whale. Sperm whale? לא, אין לו ריינג' אטאק. לא. אלא אם כן... כאילו, אתה יכול להיות לך... אלא אם כן את זה שהוא נוחר, ויוצא לו מהאף לך איזה קור של המים. אני לא יודע, יש לך שם יותר טוב לזה. נוחר משעשע אותי. נושף? זה לא חוכמה. נושף מתאים, אבל זה פחות מצחיק, אתה מסכים איתי. כן, אבל אני תמיד בעד... אין משהו דמוי מנטיקור או משהו כזה? מנטיקור זה מונסטרוסיטי. כן, אני יודע, אין איזשהו ביסט שיכול לראות דברים כמו מנטיקור? רגע, הוא מוגבל לביסט? כן. עד איזה סייר? הסייר שלו, אבל זאת אומרת, זה יותר גדול מכל הביסט שיש. ואני לא מוצא. אני די בטוח שאין לך אחד. נופ, נופ. רגע, יש חפש ג'יינט אייפ. יש גם ג'יינט ספיידר. יש ג'יינט ספיידר שיכול לזרוק וויב. כן, אבל אין פה שום דבר לזרוק. אוקיי, אז ספיידר, תזרוק עליו וויב. הפוך לג'יינט ספיידר. ג'יינט ספיידר? איפה זה הג'יינט ספיידר? זה... חפש תחת ג'יינט ספיידר. באיזה סייר זה? ספיידר, הסייר הכי גבוה שיש לספיידר. יש לך את האייס קווין ספיידר או את הג'יינט ספיידר? כן, האייס ספיידר קווין. לא, לא את האייס ספיידר קווין. אז... את הג'יינט ספיידר. אתם יודעים איך מצאתי את זה? פשוט כתבתי בגוגל ביסט אוף ריינג' ערן, ג'יינט ספיידר סייר אחד, יש לו וויב. האמת שוויב יכול להיות מדהים. וויב יכול להיות נהדר פה. כן, למרות שאין לה וויב אימיוניטי לריידיאנט, אז הוא יכול להרס מהריידיאנט דמג' של שיר פה. אבל למה שזה ייפגע? זה אובג'קט. כי זה, אם הוא ישים את הוויב בטווח של הסיקן עם גריידיאנט, אז... לא, הוא יחכה פה. זה לא יצור, הדבר הזה לא משפיע על קריצ'ר. נכון, אתה צודק, זה לא קריצ'ר. זה נהיה מורכב מדי ולא נראה לי שווה את זה, הוא יחכה פה וירביס למה שהוא יוכל. רגע, לא, מה היה מורכב? רק להפוך לג'יינט ספיידר ולזרוק וויב. נכון, ג'יינט וויב. הוא לא רוצה אבל. לא. אוקיי. רגנר, make a con save. רגנר, con save. אתה רוצה אני אשים עליך את האפקט אפילו? יש לי אפקט מוכן. של מה? סיק אני גריידיאנט. אוקיי. רגע, לא זה. תחזיר לו את ה-HD, זה אמור לשאול אותו לגלגל הצלה. זה לא שאל. אז זה לא נורא משנה, פשוט או שזה כן או שזה לא, תעשה הצלה. אפס. אוקיי. ניצחתי. ניצחת. הראשון עושה גם נזק וגם בקש לגלגל הצלה. טוב, אני אתקרב... אני אתחיל ללכת, תגיד לי אם אני פוגע במשהו בזמן שאני הולך. כלום, אה? נהדר. כן, הוא בתוך הגלוב פשוט הציג. פגעת. איפה פגעתי? אז הוא כאן? זה מה שפגעת, פגעת ברגל גדולה עם מתכת. סמן את הקובייה שהוא פגע בה, אירן, פשוט. אוקיי, לא, הבנתי, זה כאן. אוקיי, עכשיו השאלה, האם בתור גמד שבנה מלא רובוטים וחקר עצם, הוא יכול לזהות אם זה רגל ימין או שמאל? זה משנה? כן, כי אז אנחנו יודעים אם הוא, אם הוא כאן, ואם הוא בשניים מעליך או השניים למטה, כאילו. אם הוא ככה, ככה. אתה רוצה לשאול את השאלה הזאת? שור, האם אני יכול לדעת, למרות שאני לא באמת חושב שאני יכול לדעת, כי אני מגן... אתה עם שני מגנים, לא? זה מה שאמרנו? זהו, האמת זהו, אני מגן ומגן, תכל'ס. גלגל פרספשן בחיסרון. שור.
יתרון מהמגן, המגן השני נותן לי יתרון. לא, אתה מגלגל בחיסרון, כי so many things are against you right now. אבל המגן אתה נותן לי יתרון ומדינדי מהחמש כזה, זה לא סופרים. אין לא סופרים את החיסרון. אירן, זה לא הגרסה שלך עם האפגרייטס ודאונגרייטס, אני מבקש. אני יודע, ועדיין. Fine. He's invisible and you bumped into his leg and you're trying to figure out which leg is it. מונה, ניצחתי. זאת רגל. יאללה. אני אולי לא מסכים אירן, אתה קצת מעוות את זה, אבל בסדר. זאת רגל. ניתן לו. רגע, אני רוצה לוודא משהו על הקסמים, אני צריך עכשיו לראות אותו. יש לו חיסרון לקונסייף, זה מה ששיר שם עלו. יפ. אם יש לך איזשהו area effect שעושה con save. Not just you can see within rage, you must succeed. באמת, אני לא יכול לראות אותו. יש לי רעיון. לא, רגע, זה גם... כל זה כשהוא נראה, זה הדבר הכי מעצבן. יפ. רגע, אני... טוב, אני מניח שאני יכול לתקוף אותו בחיסרון. I can think of some... לא, זה לא יעבוד. זה לא ברגע שהוא נכשל בקונסייב נגד הלחש שלי, הוא לא יכול ליהנות מהבנפיט של להיות בלתי נראה. למען האמת כן, במקומך, הייתי מחכה. אתה עושה רדי אקשן, אבל לא ללחש, לא רדי אקשן ללחש, כי תאבד את צוריאל. פיין, אז אני אעשה... רגע, אם אני... אוקיי, אז אני פשוט אעשה רדי אקשן ל... לא, אני פשוט אעשה דודג' אקשן בשלב הזה, כי אין לי משהו יותר מעניין לעשות כרגע. אני פשוט אוסיף לעצמי דודג' אקשן. אוקיי. זה... אני יכול לעשות בונוס אקשן ולהטיל... פרטל וופן, אבל אני לא יודע אם יש לו... או אין לו... אני לא יודע, אבל אם יש לו אמיוניטי לפורס כמו שיש לרובוטים האחרים. אנחנו מנחשים... בינתיים אני מנחש שכן, זה למה לא עשיתי... Well, you can find out. זה למה לא עשיתי אלדריץ' בלאסט. אלדריץ' בלאסט זה עושה פורס? כן, כן. אז אולי תטיל אלדריץ' בלאסט כדי שאני יודע אם אני יכול לטיל אשכרה לחש במקום... כן, אבל אני עדיין לא יודע איפה הוא, זה למה לא הטלתי. ולא יכלתי לצאת רדי כי הלחש שלי... אז עכשיו אתה תוכל לעשות את הרבה. למען האמת, אני לגמרי עם שחר בזה, בגלל שעם קוויקן אתה יכול לעשות פשוט 6 רייז, זה כזה צ'ופ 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 צ'ופ, ואז אם לפחות אחד כאן מהם כנראה תפגע בו. כן, הבעיה היא שאני לא יודע איפה. זה מה שאני אומר. אני כרגע פשוט... ספרי! אוקיי, אז אני כרגע פשוט אמתין עם זה, ועשה דוג'קשן. סוריאל יגיע לכאן ומשום מה הוא לא רואה את האויב, למרות שיש לו טרוסייט. נכון, הוא לא רואה את האויב, הוא אמור לראות את האויב. הוא נראה לי יכול גם לראות את האויב לפני שאתה מכניס אותו לאפקט של הלחש. It should be see all. סוריאל יש לחשים, אז אולי עדיף להשתמש בהם אם יש לו משהו. וגם הוא יצטרך להתמודד עם ה-concentration of bless. אין לו באמת לחשים התקפה. הבעיה היא שאם הוא נכנס לטווח הוא גם צריך לגלגל concepts. נכון. הבנתי. Because he's concentrating. אבל רגע, קודם כל אני רוצה שהוא יראה את האויב לפני שהוא... אני... זה תלוי איפה הוא, אם הוא ייכנס או לא. וגם, לא השתמשת בבלס כמו שצריך. אתה לא השתמשת בבלס כמו שצריך. אני אגיד לך מה שחר, אני מפחד שנאבד את הבלס. הבלס הוא לא הכל בחיים, אלם. הבלס זה מדהים. הבלס תמיד היה בך. לא, הבלס מגיע מסוריאל. אוקיי. לסוריאל מגיע עם מורדין, כלומר הברכות כולן למורדין. טוב, אני אזרוק את הקונסייב, אבל אני רציתי קודם לראות את האויב. רגע, את הקונסייב אני צריך לכוון עליך אם הוא נכנס לאזור. עכשיו הוא רואה את הבלתי נראה. מה? הנה, עכשיו הוא רואה. יופי, אז רגע, יש לי תמוך של 10 פיט. אז שנייה, אם יש לי 10 פיט, זה אומר שהוא יכול להיות כאן, נכון? אני לא יודע, זה נחשב? אתה צריך לעשות 10 פיט מהקובייה שסוריאל עומד בה. אוקיי, כלומר, הוא צריך להתקדם אחד. כן, ואז אירן יגיד לנו אם זה נחשב בטווח או לא. מה? אוקיי, ככה זה נחשב שהוא יותר בפנים או יותר בחוץ? יותר בפנים. פה זה יותר בפנים. החוצה זה יותר, זאת אומרת, יותר בחוץ. אחד אחורה. אז
שבע, הוא ניצח. כן, הוא חטף 13 רדיאנט, ועכשיו צריך להטיל ריכוז. תן לו ריכוז. נהדר. זה לא... לא, האמת הוא צריך להטיל שוב את ההצלה בגלל הסדר, אבל כן, הנה. עכשיו תן לו ריכוז. תן לו עוד קונסייב. וואי, למה הוא לא מצליח בקונסייב? יש לו פלוס 5. מה עוד הפאק? זה... ואיבדנו בלס. איבדנו בלס. זה היום בנורא. איבדנו בלס. נהדר, הוא מגלגל נוראי, כמו כולנו היום. אני שמח שאתה עושה את זה ולא אני. שחר, כן. אף פעם אל תגלגל אם אתה יכול לא לגלגל. אתה, למה תהיה אתה... לא, לא, יש... אתה מבין? אתה מבין שחר? רגע, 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 זה רק בדיסאדוונטג' משום מה. נכון. יש לו רמה אחת של אקזוסטשן לסוריאל גם עכשיו, אל תשכח. למרות שזה לא היה מצליח בכל מקרה, הוא זרק 3-1. כן, 3 לא יפגע, לא. כן, אל תשכח לסמן לסוריאל אקזוסטשן, רמה אחת. שור, אקזוסטשן רמה אחת. רגנר זה סבבה שייכנס לאזור, במיוחד כשיש בלס פעיל, כי אז הוא לא פגיע כל כך. אש פוגע בו רגיל? לא, אני אגיד לך, אני כתבתי את זה, למרות שזה כל פעם סוגר לי את זה. זה היה, הוא היה לו פשוט סדרה של גלגולים נוראיים, הוא לא הצליח לגלגל משהו אחד כמו שצריך, כאילו זה... אוקיי, פשוט העניין הוא כזה, אם אתה, יש משהו במה שאלה אומר, אם אתה צריך לגלגל לטובתך, עדיף לך שיהיו לך כמה שיותר גלגולים. אבל אם אתה צריך לגלגל כדי להימנע עם משהו, עדיף לך להימנע מהגלגול. רן, אל תפריע לי להילחם באלם, אוקיי? הקרב שלי מולו, לא צריך אותה. כאילו, אנחנו איבדנו את הבאף הכי חזק במשחק עכשיו, שחר. הבאף הכי חזק הוא החברות שיש בינינו, אלם. לא, בלס, זה לא סדרה על ילד קטן שכואב לו ומנצל להציל את העולם. חברות לא תציל אותנו. אלם, העולם הוא במה ואנחנו שחקנים. אתה יודע מה יותר חזק מחברות? מסוק אפאצ'י. אוקיי. כן, מה טרובי רנדוסי? I understood that reference. הוא מטיל קונסייב בחיסרון. הוא יטיל קונסייב בחיסרון. כן, ואם תיתן לי מטרה, אני אסמן אותו בתור מטרה. זה חיסרון. ברור ש... רגע, הוא לא שרק בחיסרון. זה היה בחיסרון. אוקיי, אז הוא לא קורא לו כלום לצערנו. ואני מזכיר לכם שאנחנו רוצים לשמור אותו באזור, אז אם מישהו רואה לאיפה הוא זז ומחוץ לטווח, אני הולכת לגרור. יעשה לו גרפל. אגמד יעשה לו גרפל. לא, הסוריאל יעשה לו גרפל, הטצקה יעשה לו גרפל. זהו, סוריאל רואה אותו, זה אולי הנכס הכי גדול שלכם כרגע. בדיוק. וסוריאל יודע שאנחנו צריכים אותו בתוך האזור. אבל לסוריאל יש טווח רק לזנב, אני לא מבין. זהו, אז אני אשאל את שחר פעם אחת. האם אתה רוצה שסוריאל יזוז לאחור אחרי שהוא הרביץ עם הזנב? אני אגיד לך מה. סוריאל, הוא עושה את הגרפל בחיסרון עכשיו כי יש לו אקזושן רמה אחת. הבנתי. לא, אני לא רוצה שהוא יזוז אחורה כי... אחר כך הוא ייכנס פנימה עוד פעם, רגע, אבל הוא יחטוף עוד פעם, חוטפים את זה בתחילת התור? תחילת התור שלו. תחילת התור. הבנתי, אז... כן, הוא יכול לזוז אחורה בכל מקרה, זה לא משנה, אז כן, אז הוא יסיים את התור בחוץ. רגע לפני שהוא הולך... נתקע לי? נתקע לי. מה נתקע לי? הכל נתקע לך. אז מה האינטרנט שלך עדיין חי? לא, האינטרנט חי, השרת נתקע. I'm restarting application. אני דרך עושה לסב... כל הדבר שפתחתי כדי שיהיה לי נוח. לא. זה הדבר שכואב. שכל החלוניות... איי, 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 איי. טוב, שנייה, זה מיד עולה מחדש. הנה, כבר חזרנו. I think. כן, פשוט לא זוכר איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בכדור הארץ, רן. אתה בטוח? אני חושב. כן, שיר אומרת לטצקה, אם אתה חושב שאנחנו צריכים להיכנס לאזור, אני בסדר עם זה שניכנס, אבל הכי חשוב זה להכניס את האויב לאזור. זה... לא, זה saving throw. אז כן, זה מה שתכנתי לעשות.
סוריאל לוקח צעד לאחור, הוא עדיין רואה את ההילה של ה... רגע, למה אתה סגורה? עוד את לא אמרה לסגורה? לא, נראה סגרת אותו בטעות. אז הוא רואה את ההילת אינביזיביליטי סביב טרובריאנד כשהוא, אגב, מחזיק חרב ענקית. פשוט מרים את האצבע שלו לכיוון רגנר, ואני חושב שאפשר לשמוע את הצעקה שלו בראש של כולכם, כזה נו, כשרגנר יכול לראות מנקודה כלשהי באוויר אור ירוק מתחיל ככה לבעבר, ואז משפריץ לכיוון שלך. מעניין מה זה, אין סיכוי שזה דיסינגריץ, נכון? זה יכול להיות גם פינגר אוף דף. זה תיאור שיכול גם להתאים לפינגר אוף דף, לא רק לדיסינגריץ. אוקיי, זה קונספט. זה קונספט. זה כן פינגר אוף דף. ברור שאני אגלגל לא ראי. כי למה שאני אגלגל טוב? גלגלת סוריאל. יאללה, DC 30 ל... גלגלת את סוריאל. לא גלגלת לעצמך. זה, אוקיי, זה מסביר הרבה דברים. אומי גאד. יאללה, ריכוז DC 30. נראות אם סוריאל נשאר או לא. אומי גאד, אני חוטף 60 נזק. כן. והנה, צריך גלגל ריכוז עכשיו, יופי. די, הוא יחסית נמוך, אני חושב. ואין סוריאל. נהדר. אתה רואה? לא היה בלט בכל מקרה, הכל טוב. נכון, אבל בלס היה יכול... טוב, בלס, לגלגול שגלגלת בטעות לסוריאל, בלס היה יכול להציל. זה משנה, זה לא קשור. נכון. וזהו, אני כן אגיד שרגנר שומע את הצעדים שלו הולכים משם. אז אני יכול לעשות attack of opportunity? לא. הוא בלתי נראה. הוא בלתי נראה. באמת. הוא שומע לאיזה כיוון הוא זז? הוא יכול להצביע לנו? אני חושב שאנחנו נסיים בזה שכזה, רואים את הקרן הזאת, היא פשוט חורכת את רגנר, זה נקרוטי, כן, אז כזה, אפשר לראות ממש כמו בסוף של אנד גיים, שפשוט כזה אנשים ככה מתפוררים, אז שבבים כאלו עפים מרגנר, ואז כזה, בזמן שמחזיק את עצמו, אתם רואים מבחוץ אותו, פשוט המדבט שלו עוקב לכיוון צפון, כשהוא שומע צ'וב, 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 כמו רובוקופ. אני אמרתי לכם לנעול את הדלת, אתם לא הקשבתם לי. כן. זה דלת. אז שנייה, אז אם אנחנו מסיימים עכשיו... היא נעולה. לא, מה קשור לדלת של הכבישים? הוא הולך לכיוון הדלת שפתוחה מעליך, לאיפה שסוריאל היה. לא קשור לכבישים. הכבישים לא עשו כלום אף פעם. אוקיי, חשבתי ששומעים אותם מתחילים להתקרב. אוקיי, הכל טוב. הכבישים לא עשו לנו כלום. טוב, אז... Leave the הכבישים alone. אני רציתי לכתוב על המפה Assume Location of Trubirunnerun, אבל בדיוק... מה? איפה אתה רוצה? ליד, באזור של הדלת ששיר וטצקה לא עומדים בה, יש לי רצה לכתוב, לשים טקסט על המפה Assume Location of Trubirunnerun, שנדע איפה אנחנו מניחים שהוא נמצא. היא כנראה תרצה שהיא וטצקה ינסו לדחוף אותו חזרה פנימה. אוקיי, ציירתי חץ את הכיוון הליכה שלו. טוב, חברים, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל הקרב הזה לא הלך לנו טוב. כן. הוא עדיין לא הולך. חבל שלא היה לנו את אברוס איתנו, וחבל שלא היה לנו בלס. וחבל שלא היה לנו שום דבר שהצליח לגרום לנו לגלגל כמו שצריך את הקוביות, את הקרב, כי בסופו של דבר המשחק הזה נזרק עם קוביות, אלם. וזה למה אתה לא מגלגל אם אתה לא חייב? אוקיי, במקרה... זה לא קשור, אין אלם בכל מקרה בראשה הוא פגע בי ואתה יודע את זה, זה לא קשור. אני מקווה... אני מקווה שאתם לא באמת מעוצבנים על מה שקרה, אבל במקרה וכן, אני כן אגיד משהו. האמרה של... זה בדיוק הייתה הכוונה ב... יכול להועיל לכם ללכת צפונה. כי אם אתם מחסלים אותו פה עכשיו, זה יעזור לכם בהמשך. אני אגיד את זה ככה, איראן, אנחנו לא באמת עצבנים, זה פילוסופיות שונות במשחקי תפקידים. אני משחק סיידר פנקרט, אוקיי? אני, הדמות שלי בנויה ככה, שאני לא צריך לגלגל נזק. אני חונק אנשים, שם זה עושה נזק על פי הרמת בודי שלך, כלומר, כמה אתה חזק. אני רואה אנשים משתמשים בסנייפרים גדולים, רובים, תותחים, מגלגלים נזק, גלגלים נמוך. אני בא, פשוט חונק את כולם, תחטוף 12 נזק.
לא צריך לגלגל. עשיתי לך גרפל, אני חולק, תחטוף 12 נזק. זה נפלא, אני לא מגלגל. ואז אני, ואנשים רואים שכשאתה בוחר לקחת פלאט במקום לגלגל בטקטיקה מסוימת, באופן כללי התוצאות שלך הרבה יותר גבוהות. ואני הולך על הדברים האפיים והמגניבים ששווה לשחקים של המשחק תפקידים, כמו זה שיש לך דינוזור ענקי שמצטרף ומנסה להרביץ לדינוזור, המשיכה של סוריאל בתור נחש יותר שווה. אליו אני מבקש לא להיכנס לדבריי. המכות של סוריאל בצורה הרגילה יותר טובות. אתה מתבקש לשמור על הסדר. הרי האמת, ערן, המתקפות של סוריאל בתור דינוזור אמורות להיות קסומות. נכון. רגע, זה נכון, אבל אני לא חושב שהוא פגע. לא, אבל נגד הגולגלות, הוא לא פגע, אבל בגולגלות זה היה רלוונטי כנראה. לא, זה פירסינג או מג'יקל פירסינג? אני לא זוכר מה היה כתוב. זה היה פירסינג. פירסינג, אז לא, זה לא היה עוזר, אבל זה כן חשוב לוודא שזה מסומן. אני אבדוק שזה מסומן, אבל אני אבדוק. אוקיי. בינתיים, לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב.